החשודים שנמלטו מיד לאחר המעשה טרם נעצרו. המשטרה פתחה לחקירת האירוע. כתבנו רועי רובינשטיין מוסיף שמפכ"ל המשטרה יעקב שבתאי הגיע לזירה והביע זעזוע עמוק מהמקרה. התושבים הביעו תרעומת בפניו על מיעוט הכוחות שהגיעו לשטח. כ-100 בני אדם הפגינו הבוקר מול בית המשפט המחוזי בלוד כנגד הטיפול בפרשת מוסא חסונה, תושב העיר שמת במהלך המהומות בלוד. ההפגנה שנערכה מספר שעות לאחר שנזרקו בקבוקי תבערה על בניין דירות של יהודים בעיר, נערכה תחת אבטחה כבדה. ולעניין אחר, ועדת הקורונה אישרה במשאל טלפוני את הצעת משרד הבריאות להאריך את תוקף ההגבלות על יציאה למדינות אדומות וכניסה מהן לישראל עד ליום ראשון 13 ביוני. המדינות המדוברות הן אוקראינה, אתיופיה, ברזיל, דרום אפריקה, הודו, מקסיקו וטורקיה. החל מיום שני הקרוב ייכנסו לרשימת המדינות האדומות גם רוסיה וארגנטינה. נשיא סוריה בשאר אל-אסד הוכרז אמש כצפוי כמנצח בבחירות לנשיאות. ועדת הבחירות הסורית מסרה שאסד זכה ב-95% מהקולות ושיותר מ-13.5 מיליון אזרחים בחרו בו. שיעור ההצבעה עמד על קרוב ל-79%. לאחר ההכרזה העירו זיקוקים את שמי דמשק, אלפים יצאו לרחובות לחגוג את זכייתו של אסד בכהונה של 7 שנים נוספות. גרמניה הכירה בפעם הראשונה באופן רשמי ברצח עם מצד השלטון הקולוניאלי שלה בנמיביה בין השנים 1904 עד 1908. בעקבות לקיחת האחריות וההתנצלות הרשמית לטבח כ-75,000 מבני השבטים ההררו והנאמה, תממן גרמניה ב-30 השנים הקרובות פרויקטים בנמיביה בסכום של יותר ממיליארד אירו. עכשיו תחזית מזג האוויר, מיד לאחר חסות. שופרסל נותנת לכם הלוואה שמתאימה לכם בול. כוכבית 5083. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המלוואה קל מימון בע"מ, כפוף לתנאי החברה ולעמידה בתנאי החיתום, כפוף לתקנון. היום חם מהרגיל, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. מחר בשבת תחול ירידה במידות החום ומזג האוויר יהיה נוח. שופרסל נותנת לכם הלוואה שמתאימה לכם בול. כוכבית 5083. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המלוואה קל מימון בע"מ, כפוף לתנאי החברה ולעמידה בתנאי החיתום, כפוף לתקנון. את החדשות מביאה לשידור מאיה נויפלד, ועד כאן מחדשות ויינט. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, 12 ועוד 5 דקות. אתם על הפאנל של רדיו חיפה, מהדורה אחת לפני מהדורת סיום העונה. אנחנו על 2 עם שעתיים של כל ההכנות לקראת משחק אחד. משחק אחד בלבד, משחק סיום העונה, המשחק הכי דרמטי שהיה כאן בעשורים האחרונים. משחק על תואר, משחק על אליפות, על יוקרה, על כבוד. אבל עוד הרבה דברים שבהמשך גם נציין אותם. אנחנו כאן ברדיו חיפה 175, שידור חי גם באתר, גם באפליקציה, גם בפייסבוק לייב, בעמוד של הפאנל. הוואטסאפ פתוח כמובן כבר מהרגע הזה, 0526-250-250, להודעות שלכם, לתגובות שלכם, להערות שלכם, נקריא אותן גם בשידור. שלום וצהריים טובים לנבחרת הפאנל שאיתנו כאן באולפן עד שתיים, אהלן איתי מרדכי. אהלן, צהריים טובים. אהלן שלמה וייס. אהלן, שבת שלום. אהלן ספורט, הפאנל, אהלן ניסן קניאס. שבת שלום. דוריקה מחורי הזכוכית, ביחד איתו גם תום וקנין, אור קורצ'ה, קלעד אסולין, זה הצוות שלנו כאן בצהרי השישי האלה. ובמקום כותרת, כי ברור שכותרות כולם
באותו עניין ואותו נושא, אני אגש אתכם ישר לעניין עצמו ושאל אתכם, איך התחושות? אנחנו יומיים כבר אחרי המשחק, אחרי הדרמה בקריית שמונה, אחרי אותו שער מעצבן 40 שניות לפני סיום המשחק, ושמענו באותו רגע דעות לכאן ולכאן, ואמוציות לכאן ולכאן, ותגובות לכאן ולכאן. אני במעצבית שלי מרגיש שביום שאחרי אנשים אספו את עצמם, אנשים הבינו שזה לא עבוד, מבינים שרק דרך אופטימיות ואפשר בו ונצח ביום ראשון, הבינו שאולי עדיף בבית עם כל הקהל, אבל השאלה יש עוד כאלה שעדיין נמצאים באמוציות של הבסה והתחושות והתמונות של נגמרה עונה ואין אליפות, ואני אשמח לשמוע דעתכם, כל אחד ואיך הוא רואה את מפת התחושות בקרב הקהל וגם כמובן אצלו. שלמה וייס, נתחיל איתך, נעשה ככה סבב. איך אתה רואה את הדברים? אני אומר כמו שאמרת בעצם, שהתחושות היו קשות, אני חושב שגם אתמול עדיין היו קשות, אני חושב שלקראת הערב לפחות, אתה יודע, יודעים שאני דיברתי איתם, כמו שאת אספו את עצמם, הבינו שזה עדיין תלוי במכבי חיפה, שאוי ואבוי מכבי חיפה לא מנצחת או לפחות עושה טקו, ואני יכול להגיד לך שגם זה התחושות של השחקנים, כי כשדיברתי איתם בלילה של אותו משחק, אני אומר לך, הרבה שנים אני מסקר כדורגל, לא ראיתי, לא התכתבתי, זה היה בהתכתבויות, לא התכתבתי, והתחושות יצאו מתוך ההתכתבות כל כך קשות, השחקנים היו שבורים, מרוסקים ברמה קשה, אבל כבר אתמול, אחרי צהריים, אחרי האימון, אחרי מה שברק דיבר איתם, כבר מדברים, ואתה יודע, השחקן אמר לי אתמול, נולדנו לזה שהכל קשה. אז זה לא כמו שלפני 20 שנה שמכבי חיפה הכל זרם. הם לא נולדו לזה, הם עושים את זה קשה. הם נולדו שהכל קשה, והם אומרים, אבל אנחנו נעשה את זה. יש באמת במכבי חיפה השחקנים, לפחות שאני מדבר, אתם אומרים, אנחנו נעשה את זה. אין לנו ברירה אחרת. זה מה שאומרים. אין לנו ברירה אחרת. אנחנו חייבים לעשות את זה, ואני חושב שבאמת אספו את עצמם, ואני מקווה באמת שזה יהיה כמו אשדוד. שמהרגע הראשון, הלחץ הזה יגרום להם לטייל את עצמם לטירוף. איתי. איך אומרים, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זאת אומרת, 40 שניות של אופוריה והשמחה, אני חושב שמו, אני משווה את זה לשמחה הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם בחיים. אתה יודע, אחד מרגעי הזיכרון שישארו לך במוח כל החיים. ומצד שני גם יישאר לך הזיכרון של התסכול ושל המרירות. סערת רגשות. אחרי זה, זה סערת רגשות. אני חושב שכולנו היינו בסערת רגשות. שחקנים, אוהדים וכולם. אבל, וזה משהו שבמיוחד השחקנים, כן? כי במיוחד השחקנים יודעים, יום למחרת נגמר, מרימים את עצמם. זה לא שנגמרה העונה. אם נגמרה העונה, יש לך חודשיים לסחוב את זה על הגב עכשיו, עד המשחק הראשון ב... 10 שנים זה לא יורד מהגב. בדיוק. לא חודשיים, 10 שנים זה לא יורד מהגב. לא, אני מדבר על הפסד, כן, אבל בתור שחקן, אתה, ברגע שמתחילה העונה, כן, עד המשחק הבא, או עד האימון הבא. תמיד האימון, אחרי האימון, האימון הראשון משחרר. תמיד. כמו שקרה אחרי עיבוד האליפות, לכל תל אביב. נכון. נכון. יום אחרי. אנחנו זוכרים לסיפורים שקטן, שומר, באימון הראשון, בתחילת העונה, אנחנו אמרנו, אנחנו כל הפגרה, לא ישענו, כל הפגרה הזה, ואנחנו מחזרים את ה... אז אני הייתי נוכח בעיבוד האליפות של גילי לנדאו, שזה היה די... אין מה לתקן, דקה 86 לקבל גול ולהפסיד את האליפות, שתיקו מספיק, כן, אופסייד ענק, אבל אני הגעתי לאימון של אחרי, הייתי שחקן נוער, והגעתי לאימון של אחרי, ומי שזוכר היה אחרי זה כבר גביע הטוטו, היה גביע האינטר טוטו, סליחה, האירופי, ואני עליתי לשחק עם הבוגרים, והאימון הראשון באמת היה... אלוהים ישמור, כאילו, חס וחלילה, אני משווה את זה לאבל גדול, אבל באימון השני כבר אין ברירה, אתה חייב להמשיך ולהניע את עצמך קדימה, ואני חושב שברק עשה טוב, נתן להם את היום הזה להתאבל, כמו שאומרים, על המצב, ולצאת מזה ביום שלמחרת בשיחה שהוא עשה, ועכשיו כל המטרה היא להתמקד רק במשחק הזה, כי מפה באמת אין דרך חזרה, זהו. קניאס. אני חושב שיש, אתה יודע, יש כמה דרכים בחיים לראות, כל דבר, ואפשר להסתכל תמיד על הצד הרע, אבל אני בוחר להסתכל על הצד הטוב. מכבי חיפה לא הפסידה את המשחק הזה, אמנם היא באכזריות ובשער, דיברו על זה, אתה יודע, זה רק נעימר, או לא יודע מה, או שחקנים ברמה הזאת יכולים לבות עם החיצון במרחק הזה. כזו מושתמות. כן, אז השחקן הזה, אם אני נותן לו עוד 200 פעמים, זה מגיע ללבנון. לא בטוח שהוא לא רצה להרחיק. אבל זה לא נכנס, אז זה מכתוב. ככה כתוב על הגול הזה, מכתוב, ומכבי חיפה מאוד מאוד נאיבים בתוספת זמן. אני ראיתי את השער באוויר, ככה לא מתנהגת קבוצה שרוצה לקחת אליפות, צריכים להיות רעים, ודיברתי על זה כל כך הרבה פעמים, צריך לשכב על הדשא. איך אמר אלון מזרחי, לחיות מכוער ולא למות יפה, זה מה שמכבי חיפה... כל האמצעים קשרים, כל האמצעים קשרים, וחבל, אבל
מכבי חיפה לא הפסידה את המשחק, ואם הייתה מפסידה, אז הייתה עומדת במצב שהיא רק חייבת לנצח את באר שבע. אז תיקו התקרבה עוד צעד לעבר המטרה, שהיא מספיק לה גם תיקו, למרות שכמובן אסור לכוון לשם. אם מכבי חיפה, עם צבא של 30,000 אוהדים, וכל השחקנים המוכשרים שיש במועדון הזה, עם המאמן הכי טוב בארץ, לא שווה לפחות תיקו, במשחק שהפועל באר שבע מספיק לתיקו להגיע לאירופה, אז עם כל הצער שבדבר לא מגיע. לא מגיע. ולכן אני חושב שכן מגיע, ואנחנו נעשה את העבודה הזאת ביום ראשון בעזרת השם, ומכבי חיפה תזכה באליפות שמגיעה לה. ניסן, שיש פה מלכוד קטן, כן? כי בראש, אני מדבר רק על הראש, כי כרגע מה שמפריד בין מכבי חיפה לאליפות זה רק עניין של אופי, לדעתי. נכון. לא יכולת, לא כישרון, לא הצלחה בשאר המשחקים, רק, אך ורק אופי. יש כאלו שיגידו מנטלי, מה מנטלי? מנטלי זה משהו רגעי שאתה יכול לעבוד עם השחקנים, אופי זה משהו שנבנה במהלך השנים. אני מדבר על אופי קבוצתי, ודאי היה לראות את... ושוב, אני חז וחליל, לא מאשים, אני חושב ששחקן מצוין, רז מאיר, בדקה האחרונה, דקה לפני הגול, עומד על הקרן, ונתנו דוגמה אם זה שחקן אחר, ניסן. שכטר, הוא מה, אין משחק. אין משחק חמש דקות, גם כשיש אליפות, חגיגות אליפות, הוא עדיין עם הכדור, ולא נותן לשחק את המשחק. יותר מזה, גם עם שרי שם. גם עם שרי וגם עם אצילי. גם עם אצילי שם, כאלה שחקנים עם ניסיון. ויש להם יכולת אישית, יודעים גם לשמור על הכדור עם יכולת אישית, אבל זה היסטוריה. אבל פה לא היה צריך יכולת אישית, הוא רק עמד על הקרן, עמד ואף אחד לא הפריע. נכון. ומההתקפה הזאת נהיה השאר. הוא הוציא רוחב, והם חטפו את הכדור, עשו את ההתקפה, ומזה נבנה השאר. זאת אומרת, זה לא עניין של מנטליות, זה לא עניין של יכולת או כישרון, זה עניין של אופי, של הבנת המצב, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אתה 3-4 דקות האלו, אני מעביר בצורה הכי מכוערת, אני הגזמתי ואמרתי, אני מקבל גם אדום. אין בעיה בכלל. העיקר שהזמן עובר, ונגמר המשחק, ולקחנו אליפות, ולא זוכרים שום דבר, להפך, רק ירימו אותך, אבל זה עניין של אופי, ולכן, כשאתה מגיע למשחק נגד המכריע ביותר, ואתה צריך רק תיקו לפעמים, זאת אומרת, לא, אסור לכוון לזה, כי אתה מכוון לתיקו אתה מפסיד. בדיוק, אבל פה בדיוק המלכות שאמרתי, שיש לך בראש, אתה אומר, אוקיי, אני צריך תיקו, ואני עוד פעם חוזר למשחק ב-86, עם הפועל תל אביב. גם היה מספיק תיקו. ושם הייתה קבוצה עם הרבה אופי למכבי חיפה, שלקחה שתי אליפויות לפני זה, והיה מספיק תיקו, ובסופו של דבר... כן, אבל ב-86... ראש בראש על האליפות. בדיוק, ב-86 התמודדת עם היריבה שלך על האליפות, ופה זה שונה, אבל בכל מכה אסור כוון לתיקו, מי שמכבי חיפה לא מועדון, לא ב-DNA שלו ולא השחקנים, זה לא קבוצה של תיקו. שום תיקו אתה צריך דקה ראשונה לעלות בטירוף, אני אגיד משהו. אני אומר, אני יודע, אבל אני אומר שזה יושב על הראש כל הזמן של השחקנים, שוואו, רגע. לדעתי, צריך לדעת להתמודד עם זה. שער אחד של מכבי חיפה, היא זוכה באליפות. זאת אומרת, היא צריכה לבוא, להפקיע שער ונגמר המשחק. לפני השער של באר שבע. כן, ברור. להוביל את המשחק, וזה נגמר. ולשם השחקנים של מכבי חיפה צריכים לכוון, להפקיע את השער הזה כמה שיותר מוקדם, לשחרר את הלחץ מסמי עופר. שער מוקדם גם מביא עוד שערים בהמשך. נכון, אבל אם אתה נותן שער... עם כל הקהל והדחיפה והביטחון שהם יקבלו אחרי שער יתרון מוקדם, סיפור סגור. אבל הם יפקיעו גם את השער הראשון בקריית שמונה. לא תספק עבודה למינויים של שחל במשחק הזה, ואתה יודע, צריכים להפקיע את השער כמה שיותר מוקדם, כדי שלא יהיה מתח ביציעים, ושיוכלו ליהנות מהמשחק הזה, ועוד פעם, במשחקי אליפות קשה מאוד לתת הצגות, אבל לאופי, אתה מדבר על אופי ומנטלי. אופי. אז בואו אני אגע במנטלי, אוקיי? אופי, מנטלי, איך שאתה רוצה לקרוא לזה. איך הצוות המקצועי מרים את השחקנים, כי אני אגיד לכם משהו. נכון כל מה שאמרתם פה, כל אחד מהזווית שלו, הכל נכון, ונכון שאפשר להסתכל גם על דברים אופטימיים, ואני גם מטבעי אופטימי, אבל התמונות שאני ראיתי בסוף המשחק, שידרנו אותו, והיינו שם כולנו באצטדיון, דוגמה, אתן לכם דוגמה. נגיד דוניו וסן מנחם. שני שחקנים שנשכבו על הדשא, מסצרים את זה, כאילו הם כבר בוכים. דוניו בכה גם. זה תמונות של שחקנים, זה תגובה של בן אדם שאיבד אליפות. זה תגובה לא עלינו של מחזור סיום, שאין לך. אני לא מסכים איתך, אני אראה לך משהו. רגע, לא, אז אל תסכים איתי, בשנייה, זה תמונות, ובשדות הכנס הסכמת איתי באותו רגע. אני אתן לך דוגמה. אתה אבל הסכמת איתי, אתה לא מסכים איתי. לא, אני אגיד לך... אבל נביא לך הקטע שהסכמת איתי. תמונות של ירידת... אני אביא לך הקטע, שאתה אמרת לי... אז יכול להיות שבאותו רגע הייתי חם ולא חשבתי נכון. עכשיו אני אומר לך, אני אתן לך דוגמה. באותו רגע אתה חשבת כמו השחקנים שחשבו באותו רגע. מבבת הזמן, מי שזוכר... יום אחרי, אתה מבין שלא נעשה... אבל חבר'ה, לא סתם, ברק בחר ישר, הלך הדשא, קום,
קום, הצוות הזה בא... גיל אופן פשוט רץ לסן מנחם בטירוף, וצעק לו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? עכשיו, זה בדיוק העניין, השחקנים מבחינתם ראו כבר שחור, ראו, נגמר הסיפור, והתגובה, גם אם לא התכוונו לזה, כאילו של איבדנו את האליפות, נגמר. רגע, מה אתם כבר בוכים? יש עוד את יום ראשון, בבית, עם הקהל, טקו טוב, ניצחון טוב, על מה עכשיו אתם בוכים? נכון, רגע, זה מבאס, זה מבאס, הייתי חוק 40 שעות להיות משמי אלוף. אבל מפה ועד לתגובה כזאת קיצונית, ופה, אבל שנייה, ניסן, אני את כל זה אומר, כי השאלה שלי בעצם, איך את אותם שחקנים שלקחו באותו הרגע את הטקו הזה, שהרגיש כמו הפסד, כמו מחזור סיום עונה, כל כך קשה, איך אותם מרימים ליום ראשון? כי אותו סזן מנחם, ואותו דוניו, ואותם אחרים, תצליח אותם במיטבם, לא 100%, 1000%. אז אני אגיד לך איך. קודם כל, בעונת הכיזו שהזכרנו אותה, מי שזוכר מחזור אחד לסוף העונה, הפועל תל אביב עושה תיקו עם מכבי תל אביב בדרבי. דקל קנן אומר, אנחנו נהיה הפריירים הכי גדולים, לא ניקח חליפות, ועושים כבר מסיבה בקריית אליעזר. תראו את התמונות בבלומפילד, אותו דבר כמו שהיה בקריית שמונה. כל השחקנים של הפועל תל אביב שוכבים על הדשא, בוכים, גוטמן מרים את השחקנים, מחבק אותם, הם מבינים שהלכה חליפות. אותו דבר קרה. ומה קרה, מה קרה מחזור אחד אחרי זה? הם הרימו את עצמם, הם ניצחו בטדי. לא כל כך הרימו את עצמם שם, זה היה... לא משנה, הם נתנו צ'קה בדקה 94, זה אותו דבר, זה לקחו את האליפות. אז אני... והם הרימו את עצמם. כן, אבל... זה מה שווה, הם הרימו את עצמם, כי הם שמעו מה קורה בבלומפילד. כי הם שמעו מה קורה בבלומפילד, כי הם הבינו פתאום שמכבי חיפה... לא משנה, אני רק אומר... אם אתה זוכר את תחילת המשחק שם... אבל עד שכם שלא סירקו עם פריירים, הם סירקו עם ביתר ירושלים, והם יכלו להתחיל... ביתר הובילו, אני חושב. לא, היה 1-0 ו-1-1. לא משנה, אני רק נותן לך דוגמה שקבוצה, אי אפשר לשחק טוב במשחק אליפות, קבוצה שהייתה באותה סיטואציה עם השחקנים על הדשא ולקחה אליפות בסוף, באותו רגע קשה מאוד להיכנס לתוך הראש של השחקנים, אתה יודע, זה האכזבה, אנחנו ביציאה כמעט התמוטטנו, אז אני מבין אותם, זה התפרקות, חשוב הוא מה קרה ביום שאחרי ולא באותו יום. כי גם אם היו רצים לקהל ומנופפים ידיים, גם היו כאלו שהיו כועסים עליהם. אני אגיד לך מה אני חושב. יכול להרים אותם, אני חושב שלא ברק בחר, לא צוות מנטלי, אף אחד לא יכול להרים בתוך יומיים שחקנים זה. אני מאוד לא אוהב את זה. ארבעה ימים, סליחה. אני מאוד לא אוהב את זה שיש סוג של, הקהל אל תגיעו לאימון לפני. גם לפני קריית שמונה, גם לפני מכבי תל אביב בגביה, אל תגיעו, בוא נהיה שקטים, בוא נהיה צנועים. אני הייתי רוצה לראות מחר 3,000-4,000 אוהדים מגיעים ומרימים אותם. כי רק הקהל, ולראות 30,000 דקה לפני, מרימים אותם. כי השחקנים האלה ניזונים מהקהל, אי אפשר להרים אותם בדיבורים, ויהיה בסדר, ויהיה זה. אבל כשהם יראו ש4,000 אוהדים לא כועסים עליהם, לא אכפת להם מהגול של המנגה, רוצים אותם מחר בטירוף, אני אומר, שיראו את זה, אבל באימון, אז אני חושב שזה יכול להרים אותם, שזה יכול להשכיח סופית, וזה יכול לגרום. ואני יכול להגיד לך שדיברתי, סליחה רגע, דיברתי אתמול לכתבה שאני מכין יום ראשון עם שחקנים של הפועל באר שבע של האליפות הראשונה של ברק בחר. ואם אתם זוכרים גם, משומר נתן להם את הגול, וגם הם פתאום הגיעו למשחק האחרון. והם אומרים לי, היינו שבורים, היינו גמורים, ואומרים, הגענו לטרנר, חטפנו גול של פירס מוגרה בדקות הראשונות, והם אומרים לי, מה שהיה שם ביציע, פשוט הבנו שאין, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא נצא מפה. אנחנו לא נצא מפה אם אנחנו לא לוקחים אליפות עכשיו. והם אומרים, פתאום היינו בטירוף, ומליקסון הוביל אותם שם, והם אומרים, מכבי חיפה חייבת את הקהל אחוריה. ברור, אבל ראינו את זה מול אשדוד, את הדחיפה של הקהל, ובמיוחד בדקות המתות שאשדוד לחצה, מדקה 52-3, שריקות בול שאני לא שמעתי כמותם בסמי אופר, הרידו את סמי והדליקו את השחקנים של מכבי חיפה, שעשתה תקפת מעבר וגמרה את המשחק בדקות הטובות של אשדוד. אז בוא אני אתן לכם את המחשבות שלי בעניין הזה, כן? באיזה עניין? קודם, בעניין של ששאלת, שדיברת עליו, שדיברנו עליו. של איך מרימים. רק להזכיר למאזינים מה הייתה השאלה, כי כבר... כן, של איך מרימים את השחקנים אחרי משחק כזה, אחרי מה שהיה בקריית שמונה, לגבי משחק האליפות, זהו, המשחק האחרון. אז כמה דברים. קודם כל, צדקו בצוות שבאו והרימו את השחקנים, זאת הייתה התגובה המיידית, והרימו אותה מהדשא, כי זאת הייתה צריכה להיות התגובה המיידית. אבל יש כמה דברים שמשחקים לטובת מכבי חיפה בעניין הזה. כן? קודם כל שהמשחק הוא 3-4 ימים אחרי, ואתה לא צריך להתחרבש שבוע עם עצמך, ועוד פעם כתבות, ועוד פעם תקשורת, ועוד פעם הקהל לוחץ, ועוד פעם, ולהכניס את עצמך עוד פעם למתחים. תוך 3 ימים אתה עולה ומשחק, וכמו שאמרתי, באימון שאחרי, אני חושב שהיום, אם תדבר היום, אחרי האימון, אם שחקנים במכבי... אז היום, ביום חופש, אחרי שהם עשו אימון אתמול, אם שחקנים במכבי חיפה, אתה תשמע זמירות אחרות. אתה תגיד, הם יגידו לך, מה, אנחנו באים לנצח, אנחנו באים לשחק. נכון, ברור. כי תמיד אחרי זה מתאוששים. דבר שני,
יש פה כמובן עבודה של הצוות המקצועי ושל המנטלי כדי לדבר עם השחקנים, אבל הדבר החשוב ביותר זה כמו שאמרנו מקודם, ניסן, זה אופי של שחקן, לא צריך לדבר, הם צריכים להבין את המצב. המצב הוא כזה, תגיד לי, שלא נגמר עוד כלום, והכל תלוי בעצמו, לא נגמר לכמה זמן. הוא לא נגמר, הוא רק התחיל. אז זה בדיוק העניין. אז ברגע שאתה, ניסן, אתה מנסה לשכנע את המשוכנע, אני יודע את זה, זה מה שאני אומר. שחקנים מכבי חיפה צריכים להבין. אתה מתחיל עונה, נגיד, בעזרת השם, את העונה הבאה. בדיוק. אומרים לך שאתה מגיע לאותו תסריט. כולם קונים. כן, אז הגענו לתסריט שחלמנו עליו כל העונה. נכון. 30 אלה בסמי עופר. אם יש שחקן של מכבי חיפה... אז לא צריך את כל הקהל הזה, ניסן, ואת כל... צריך אותו תמיד, אני מדבר, לא צריך שירימו את השחקנים. הם צריכים להבין את זה לבד. ברור. שחקן עם אופי יודע את המצב, מודעות של המצב, גורמת לך לבוא עם אדרנלין חדש, עם אנרגיות חדשות. אם יש שחקן שצריך שירימו אותו עם 30 אלף צופים בסמי עופר במשחק אליפות, הוא לא ראוי להיות שחקן במכבי חיפה בכלל. הוא צריך ללכת לשחק עם אשתו בבית. לא יכול להיות שכן, ברצינות. שחקן של 30 אלף צופים, עבירה כזאת, אני, אתה יודע, בגיל שלי לא יודע אם אני יכול לרוץ 100 מטר. תן לי לרוץ, אני מוציא מעצמי יכולות שלא יודע של מה. אני מסכים איתך, אבל זה שזה לא שבוע שלם, זה יתרון למכבי חיפה. הם גם דיברו איתי על זה, על שחקים שבאר שבע, הם אומרים, זה היה שבוע שלם, היה טירוף בעיר, ברק אחרי יום אמר להם, כל יום זה עוד טון על הגב. הוא אמר להם, הוא ראה מה קורה בבאר שבע, ומה הקהל עושה לזה, והם הלכו לאשדוד. הם היו כל השבוע באשדוד בבית מלון להתנתק, ופה יש לך הכל מהיר, הכל מעכשיו לעכשיו, זה יתרון למכבי חיפה. טוב, אז זה איך מרימים, ונקווה שבאמת יצליחו להרים גם עם את עצמם, וגם הצוות המקצועי אותם, וכולם מרימו את כולם. אוי ואבוים לו. אין אופציה אחרת, אין אופציה אחרת. בואו נדבר קצת על הצד המקצועי, על העוגנים שיעדרו ואיך זה ישפיע עכשיו מקצועי, לא מנטלי, אוקיי? פלניץ' פצוע, סיים את העונה, נטע לביא עם הצהובים סיים את העונה. זה שני עוגנים, אחד בהגנה, אחד בקישור. קודם כל, מה לדעתכם, איתי ו... זה לא רק עוגנים מבחינה מקצועית, זה גם עוגנים מבחינה מנהיגות. על המגרש, וראינו גם בקריית שמונה בדקות ההכרעה, שלא היה מנהיג על המגרש למכבי חיפה. ופה בעצם שני שחקנים מאוד משמעותיים מבחינת המנהיגות על המגרש, המנהיגות על המגרש, לא משחקים ברגע שאתה צריך הכי הרבה מנהיגים על המגרש. מסכים איתך, אבל אני חושב שבמצב כזה כל אחד צריך להיות מנהיג. עוד פעם, זה משחק אליפות. אבו פני נכנס מצוין למשחק בקריית שמונה, הוא יחליף את נטע לוי, וגרשון שכבר מחליף אותו בתקופה האחרונה ייכנס. ההתלבטות היחידה כרגע היא אדוני או רוקביצה. התלבטות מעניינת, כי ניקיטה הוא לא טוב כמחליף. הוא לא נכנס למשחק שהוא נכנס כמחליף, ודוניו הוא המתחלף אולי הכי טוב בליגה. זאת אומרת, המחליף הכי טוב בליגה. מצד שני, אתה אומר, זה משחק שאני רוצה לגמור אותו במחצית הראשונה ולשחרר את האוויר, אז אולי נפתח עם מי שבכושר יותר טוב, שזה דוניו. זה כאבי ראש בריאים לבחר. ואני שואל אתכם, אני לא מעמיד את זה בכלל לכאב ראש. אני אגיד לך למה, כי מבחינתי, ניקיטה רוקביצה הוא החלוץ המוביל במכבי חיפה, הוא צריך להבין את זה, הוא צריך להרגיש את זה, לפחות את המשחק האחרון. אבל בקריית שמונה הוא לא היה קיים מקצועית. אז הוא לא היה קיים משחק אחד. אבל במשחק קודם הוא נתן לך גול של אליפות. אני אסביר לך מה ההבדל, אני מבין מה ניסן אומר. רוקביצה, כשאם הרגליים יהיו כבדות לשחקנים כמו שהיה נגד קריית שמונה, והמשחק עייף, רוקביצה לא מעיר אותו. הוא עומד שם, ושיגיע אליו הכדור. כן. דוניו מדליק את כל העבר. וגם הוואד, שאני לא מבין למה הוא פתאום לא נספר בכלל. איך נדבר על זה? הוא לא מבין למה הוא לא נספר בכלל. שהוא צמצם את הסגל שלו. צמצם את הרוטציה. זה שחקנים שרצים ומטריפים, ופתאום גם יש אנרגיות חזקות. שרוקביצה על המגרש, אם לא הולך, הוא לא יחיה את המשחק. לא. נכון, אבל דוניו, להבדיל מרוקביצה, לא יכול למשוך משחק שלם עדיין ברמה שהוא מציג ב-30-40 דקות, בקצב שהוא משחק. תראה, אני חושב שמה שמבדיל ביניהם שדוני יותר קצבי, תזזיתי, עושה עבודה. אבל הוא צריך יותר מצבים עד שהוא כובש. זאת אומרת, בוא נגיד, הוא צריך נגיד על כל 4-5 מצבים, הוא יכבוש את השער האחד שלו. רוקביצה צריך פחות הזדמנויות. נכון. הוא כובש תוך מצב שניים, זאת אומרת. אני מעריך שניקי יעלה. אבל בואו שאתם מאזינים. עוד לא סגור בכלל. מה אתם חושבים? בואו שאתם מאזינים, אתה יודע מכבי חיפה. דוניו או ניקי, מי צריך לפתוח? אם אתם פותחים. בואו נראה מה דעת המאזינים. דברו איתנו גם בפייסבוק לייב, גם בוואטסאפ 0526-250-250. מי צריך לפתוח? דוניו או קוויצה? אולי בכלל שלהם ביחד, ויש פה שינוי... לא, שניהם ביחד לא, כי מכבי חיפה לא שיחקה את ה-4-4-2, יהלום, מאויין, איך שיקרא לזה השנה, או חצי קווים, היא לא שיחקה את השיטה הזאת, ואם אתה שניהם ביחד, אז זה אומר שאו אצילי או שרי צריכו לשבת על הספסל עוד עולב, אני לא חושב שאחד מהם ברק יוותר עליו. אני את השלישייה הזאת נותן להם שחק את כל ה-90 דקות, לא מחליף אותם,
וזאת, ולדעתי, הטעות הגדולה ביותר של ברק במשחק הזה הייתה הוצאתם של אצילי ושרי. כן, כי זה עבר, הבהיר את הכובד המשחק לכיוון של קריית שמונה, כי הם כבר לא נזהרו ממכבי חיפה, כי לא היה מי שיהיה למעלה שיסכן אותם. רק דוניו נשאר למעלה, הם השאירו שני בלמים ותקפו עם שמונה שחקנים. נכון, אנחנו מנתחים היום, פשוט נתת להם את המשחק. מנתחים היום טעות של ברק, זה נכון, אבל אתה יודע, זה עוד מהלך אחד וכולם משבחים אותו, ככה זה בכדורגל. אבל לא רק זה, לא רק זה. דקות ההכרעה, ניסן, עוד משפט אחד. לפני שזה, אני רוצה להזכיר, רק להזכיר לגבי דוניו ורוקביצה. רוקביצה עם 18 שערים ודוניו עם 8. ניקי, אם יסכיל במקרה, בטעות, דווקא באורך זמן, דווקא שני שערים, הוא ישווה את ה... למה בטעות? אנחנו... לא, נראה פה על אחד. הוא עשה את זה כל כך הרבה פעמים מהעונה. צמד. בטח, הפקיע צמדים. לא, אבל כבר הרבה זמן לא. הרבה זמן. הרבה זמן לא. נכון. אז אני אומר, הלוואי וגם יצא לו צמד, ואז הוא גם משווה את ה-20 של שנה שעברה. ומסיים פעמיים ב... אני חושב שרק אלון מזרחי, או שאף אחד אפילו לא. רביבו, אני חושב, עשה את זה רק... לא, רביבו 20 מעל 20. לא, רביבו היה 17 גולים, אותה עונה. אז אולי... לא היה רצוף... לא היה? לא חושב שהיה רצוף 20 ושוב פעם 20. אוקיי. לא פעמיים, לא פעמיים רצוף. לניקיטה שני בישולים, לדוניו בישול אחד. לדוניו 38 איומים לשער, שמתוכם הוא השכיל לכבוש 8 שערים. לניקיטה 63 איומים לשער, מתוכם כמובן השכיל לכבוש 1-3, בערך אותו יחס. תגיד לי, אבל בתקופה של רביבו זה היה פלייאוף עליון ותחתון, אני חושב שהיה רק ליגה רגילה. זה פחות משחקים, אז זה גם לא פייר. לא, יותר משחקים. למה? 39 משחקים, לא, 3 סיבובים של 13, לא, משהו. לא, מה פתאום, לא היה פעם 3, היה או 2 או 4, או פלייאוף עליון ותחתון, לא היה פעם 3. זה יכול להיות. אני חושב שזה היו 30 משחקים. 30. ליגה של 16, כן. אז העניין שדיברנו מקודם, העניין שדיברנו מקודם על אצילי ושרי, אלא אם כן מישהו מהם ממש פצוע ולא יכול לסיים את המשחק. פצוע זה משהו אחר. בדקות, ברבע שעה האחרונה, שזה הרבע שעה הכי חשובה של העונה, אתה צריך את השחקנים הכי מנוסים. נכון. והכי, אפילו אם הוא קצת עייף, אפילו אם הוא קצת מוטש, זה לא משנה. הפעולות שהוא יעשה, גם לרתק את היריב. בדיוק, הפחד שהוא משלה להגנה. מצד אחד לרתק את היריב, מצד שני, גם הפעולות שהוא יעשה וגם העבודה שהוא יעשה, היא תהיה הרבה יותר יעילה ממישהו טרי שחסר ניסיון. פרמטר נוסף שחייבים להתייחס אליו, למרות שאתה יודע שכאלה שנותנים את הדוגמה של מכבי תל אביב בחצי גמר, זה לא דומה. החיסרון של באר שבע בסגל. בעוד מכבי תל אביב הגיעה חסרה בסגל, אבל מכבי תל אביב ההרכב השני שלה לוקח מקום שלישי בליגה. זאת אומרת, זה הרכב נהדר. פול באר שבע, עם חיסרון של, אולי וייס יכול להגיד את השמות יותר טוב ממני, 6 או 7 שחקנים, זה מאוד מאוד משמעותי. שחקני הרכב, 6 או 7 שחקנים. מדברים על ז'וסווה וסגיב יחזקאל. לואה איתה, חתם אל חמיד, מיגל ויטור, אורדדיה, ומרואן קאבה בספק. אני לא זוכר מי נכנס במקומם, אני כבר לא פריק של באר שבע שאני עד יורד עד לעומק. מגן אם אני דוד קאטס, איתן רצון, ברירו וגולדברג. אסור, אבל ניסן, אסור לקחת את זה כפקטור. לא לקח את זה כפקטור, אמרתי צריך להיזהר, אבל עדיין זה מוריד את האיכות של באר שבע בצורה דרמטית. ודווקא כי... שחקנים כאלו לפעמים, אתה יודע, הם רוצים להוכיח יותר, בסדר, והם פתאום אוקיי. רצים יותר, ומתמקשים עליך יותר. ו... אז זה לא אומר, אני לא חושב שזה לא אומר צריך שהמשחק הופך להיות קל. שמכבי חיפה, מכבי חיפה עצמה לא צריכה להתייחס נכון, בכלל. בכל הרכב של באר שבע, מכבי חיפה יותר שבע. טובה, אבל עדיין צריך מקצועית. לשים לב שחזיזה יש לו יתרון ענק על קלטינס כמגן ימין. וצריך לנצל את זה. הם חושב רוני ישחק 3 בלמים לפי דעתי, כמו שזה נראה לי. למרות שכל הבלמים שלו מושים. רוני ישחק נסוג, אין ספק. הוא ישחק נסוג וינסה לצאת להתקפות מעבר. אגב, דיברתם על זה שברק משתמש בפחות שחקנים מהסגל במשחקים האחרונים. אז הנה שימו לב שבפלייאוף הוואד עם 97 דקות בסך הכל, בכל הפלייאוף עד כה, מאור לוי, שחקן שעשה הרושם שמקבל דקות. 20 משחקים הוא שיחק נדמה לי במהלך העונה. אבל בפלייאוף... 23. בפלייאוף שותף 60 דקות בסך הכל. נכון. מספר מאוד נמוך. בדרך כלל מאמנים עושים את זה. ויצחוט, 102 דקות. בכלל, כלום. יותר מהוואד ומאור לוי. אה, כן? 102 דקות, כן. כן, אבל משהו שמאוד חשוב, גם מאור וגם אוואד וגם ויצחוט, ברק כבר החזיר אותם, הם נראו טוב לפני הפלייאוף. נותנים אוויר גם. נתנו משחקים טובים, אוואד הפקיע, ויצחוט חזר, לא רע בכלל, מאור המשיך את היכולת שלו ואת ההתקדמות שלו, ופתאום, דווקא בפלייאוף אתה צריך... לרענן הרבה, קרה? כי הפלייאוף היה מאוד מאוד צפוף במשחקים, ודווקא אז הוא קיצר למעשה את הרוטציה. אני אגיד לך למה זה קרה, כי גם אצילי, גם שרי, הרימו את הרמה שלהם, והשלישיית אמצע שיחקה לרוב המשחקים בכושר נפלא, ולשמחתנו גם לא פצועים,
ואז אתה יודע, מאמן הולך עם, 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 עם מי שהולך לו. אתה יודע, זה, זה, ככה זה עובד בכדורגל, אין מה לעשות. לא, אבל, אבל להוריד דקות משחק... הוואט ששחק היה מצוין. אבל להוריד דקות משחק ולשחקנים, כשהמשחק פחות או יותר כבר... ולהכניס שחקן מחליף שהוא בכושר טוב, ולהמשיך את היכולת הטובה אוויר, שלו, אתה נותן, נותן אוויר הרבה לשחקנים. אוויר לקבוצה להמשך, למשחקים הצפופים שהיו להם. גם אם אתה עושה חילוף, נגיד אתה מוציא את הצילי, אז תכניס את הוואד. נכון. אל תכניס מגן שאתה אתה הולך להראות שאתה בגישה לשחקנים לחזור אחורה. הוואד יכול לתת לך להרוויח את הכדור, להחזיק את הכדור, הוא הוביל זכות אפילו. הוואד גם היה הולך לקרן, והם לא היו מוצאים עוד דקה וחצי, הוא הוביל זכות. שוכב שם וגם נותן אגרוף כדי לקבל אדום, כדי שיהיה מרגע במשחק. גם זכות יכול לשמור על הכדור עם הגוף, שקשה להוציא ממנו את הכדור מיניק, עם העוצמות ועם הכוח. בעצם על המגרש לא נשאר מחזיק כדור אחד. נכון. בסוף המשחק. איך תאכל את השעון? בוא נגיד שאתה רוצה לאכול את השעון בצורה עם הכדור. איך תאכל את השעון? אבל חזיזה היה במשחק לא טוב. חזיזה מקבל החלטות לא נכונות. נכון, נכון. לא שהוא לא טוב, הוא מקבל החלטות לא נכונות. הוא היה פושר מאוד במשחק הזה. אוקיי, אנחנו צריכים פרסומות כשנשוב ונדבר על הדרויות בהפועל באר שבע, ואיך זה משפיע, אם בכלל, על מכבי חיפה, אם זה רלוונטי, לא רלוונטי, גם על האמירה של אידי שירצקי, רגע לפני המשחק של הכל של קריית שמונה עם מכבי תל אביב, גם כן כמובן ביום ראשון, 8:30. נזכיר, בראשון, אנחנו בשידור חי מסמי אופר, החל מ-6 עם הפריגיים של הפאנל, ב-8:30, שידור חי, מלא של המשחק, משחק סיום העונה, משחק כעשור, משחק שבסיומו מכבי חיפה צריכה חייבת, ואמן, גם תביא את האליפות בחזרה לכרמל. עכשיו פרסמות, אנחנו מיד חוזרים. בחסות יס פלנט חיפה, סוף סוף הקולנוע חוזר, כל הסרטים הגדולים מחכים לכם עכשיו ביס פלנט חיפה, כרטיסים בקופות ואתר יס פלנט. פסטיבל מחירות בדיבני סנטר, 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועודפי יבוא. דיבני סנטר חיפה מול קניון לב המפרץ. בלב חיפה נפתחה מסעדה חדשה של השף חוסם אביד, אוכל עם נשמה, אקלטי ושמה. אקלטי, תבשילים אותנטיים, פסטלים טעימים, מזות וסלטים. מסעדת אקלטי, הביקורים 2 חיפה. למשלוחים, 8-182-182. פתחנו, פתחנו, פתחנו. לא אחת, שתי דירות לדוגמה, בחודש של הטבות מיוחדות. בואו לבקר. סיים מגדלי קריית ים, כוכבית 8218. אהלן וסהלן, מי שם? חר, אתה במסעדה? חביבי, ברוך הבא לאחוזת אל חר החדשה שלי בדלת לקרמל. וואי, חר, איזה נוף, איזה ריחות, פתחת לי את התיאבון. אז בוא תשמע, יש מסחן, לחם בעג'ין, מקרודה ומטפונה ואוכל טבעוני, השולבטה, מג'דרה ועלי גפן. רגע, רגע, אפשר תפריט? אין תפריט, רק מה שאני מבשל תראי באותו היום. וואי, וואי. ועוד לא ראית את חדרי האירוח, בריכת השחייה, הג'קוזי, פינת החי. כולם מוזמנים, ואנחנו עושים את כל סוגי האירועים. 04-8-5090, אהלן וסהלן. החלטתם לקנות רכב. הסתובבתם, חקרתם, בדקתם, ועכשיו... התעייפתם. למה להיות מותשים? ברכב קליל תמצאו את כל מה שאתם מחפשים, ואפילו יותר. כל סוגי הרכבים במחירים חסרי תקדים. ובנוסף, נדאג ללוות אתכם לכל אורך תהליך הרכישה. רכב קליל, ברקת 7 חיפה, לפרטים, כוכבית 2653. אין מצווה גדולה יותר מאשר לסייע לילדים אשר זקוקים לחינוך מיוחד. עמותת אקים עורכת בימים אלה שבוע פעילות והדרמה במטרה להקים מרכז חינוך מיוחד ומרכז יום לבוגרים. פרטים נוספים בעמוד הפייסבוק של אקים חיפה. לקחתי הלוואות וההחזר החודשי גומר אותי. בעל נכס, חיי כוכבית 2692. מאושרים, המרכז הארצי למשכנתאות שידאגו לאיחוד ההלוואות והקטנת ההחזר החודשי בריבית נמוכה. מאושרים. פיצה הט במשלוחים לכל חיפה והקריות, עכשיו במבצע. שתי פיצות משפחתיות ושתייה ב-99 שקלים. קוד קופון 9999. פיצה הט, לא כולל דמי משלוח. האוניברסיטה הפתוחה, המציעה לימודים לתואר ראשון ושני, ומאפשרת ללמוד בזמן, במקום ובקצב שתבחרו. האוניברסיטה הפתוחה, כוכבית 3500. הכבר הגיע! הדרמה הגדולה! ואתה כבר יודע פה כל תוצאה? השכח לך טופס לובת תחנה! ידעת? הרגשת? מילאת אומה! יודעים ומרגישים? ממלאים ושולחים! עכשיו בווינר! גמר ליגת האלופות! מנצ'סטר סיטי נגד צ'לסי! יודע מי תנצח? ייכנס לתחנה, לאתר או לנייד, ותוכל להרוויח! כי אם לא תשלח... איך תיקח?
הכי בא לי, Nature Valley. חדש, Nature Valley Fruit & Nut. חטיף דגנים ופירות טעים בטירוף. חגיגת 3 ב-100 בתמנון. כל הפיג'מות לכל המשפחה, 3 ב-100 שקלים. ומבחר ענק של בגדי ים לנשים ולילדות, 3 ב-100 שקלים בלבד. תמנון. בראשון, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה וקניון הסינמול חוגגים את הפתיחה המחודשת של יס פלנט. חושבים שאתם יודעים הכל על סרטי קולנוע? האזינו לאיזה בוקר. עלו לשידור לדוקרב ראש בראש מול מאזין אחר בחידון הקולנוע של קניון הסינמול ותוכלו לזכות בפרס שווה בכל שעה. קניון הסינמול מזמין אתכם ליהנות מבילוי משפחתי ומסרטי הקולנוע החדשים במתחם בתי הקולנוע יס פלנט. סינמול לב המפרץ, מטרופולין הבילוי של חיפה והצפון. Let's get cinemol. היי, זה בוקר. ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר, רק ברדיו חיפה. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו 12:36 כאן ברדיו חיפה. אנחנו בשידור חי של הפאנל, גם בפייסבוק בעמוד הפאנל, וכמובן גם באתר, באפליקציה של רדיו חיפה. לפני הפרסמות שאלנו את המאזינים, האם דוניו, האם רוקביצה, מי מהם צריך לפתוח בהרכב של ברק בחר, שגם הוא עדיין מתלבט, אני מבין לגבי הזהות של מי יפתח בהרכב מבין השניים. אז הנה הודעות שאתם כתבתם לנו. שרון רושם, אני הייתי מפתיע ועולה עם הוואט בכלל. תמיר מירובסקי רושם, דוניו חייב לפתוח משתי סיבות. סיבה ראשונה, דוניו כל הזמן לוחץ על הבלמים והשוער וזזיתי במשחק שלו. סיבה שנייה, ניקי מאז הקורונה והפציעה לא פוגע, מלבד השאר מול אשדוד, הוא לא בפוקוס, זה הודעה מתאמיר. אבי רושם, רוקביצה, צריך לפתוח, משחק אחרון על אליפות, אין שחקן שמול 30,000 איש, אנשים במשחק האליפות, מלך השערים, ניסיון, חייב שחק, חייב, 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 זה מאבי. פיני רושם, ניקיטה חייב לפתוח, הוא יכול לשים גול מכלום, לעומתו דוניו, שבאמת עובד חזק מאוד, יראה את היכולת שלו כאשר הבעלמים של באר שבע היו כבר עייפים. צריך לזכור שההגנה היא לא הגנה רגילה של באר שבע, ניקיטה, גם עם דם מקרח, דוניו יותר אמוציונלי. איציק גרוס רושם לנו, ניקי ראשון, דוניו מסיים את המרוץ כמו במרוץ שליחים, מסיימים את הרץ הכי טוב בסוף, בהצלחה, ירוק עולה, דעתכם על זה? אני חושב שגם אני הייתי הולך עם ניקיטה, בגלל הסיבה שניקיטה לא טוב כמחליף. ודוניו, לפי דעתי, אני לא זוכר אם יש מחליף יותר טוב ממנו בליגה, וגם צריך לבדוק את זה, המספרים שהוא נכנס מהספסל הם מדהימים. לא, הוא בכל העונה, לאורך כל העונה, כל פעם שהוא קיבל את ההזדמנות ונכנס מהספסל, הוא נתן מספרים. חצי ראשון של העונה לא נתנו לו. שנתנו לו הזדמנות, אבל כרגע, במיוחד בפלייאוף, הוא נראה לי שהוא המחליף הטוב ביותר שיש בכדורגל הישראלי. כשאתה מאמן, אתה מנסה לתכנן את המשחק בכל שלב שלו, וגם להיות מוכן, פלן בי, לכל סיטואציה שתקרה. יש מצב שיכול להיות שהוא חס וחלילה יצטרך לשחק עם שני חלוצים כדי להכריע משחק. זה באמת, כן, חלילה. נכון, וזה נכון מה שאתה אומר. ניסן שעדיף שדוני יודע להיכנס כמחליף וניקי פחות. יש עוד אלמנט שהוא חשוב, שאני חושב שבתחילת המשחק, בדיוק כמו נגד אשדוד, עם כל הקהל והאמוציות שיהיו שם של השחקנים, יהיה לחץ גדול מאוד על ההגנה של באר שבע, ואז ניקי פורח. דוני עם 4 שערים בפלי אוף, 2 כמחליף, 2 שהוא פתן. מעולה. דוניו לדעתי ביחד עם אצילי, זה מבחינתי הוא רכש של ינואר דוניו. נכון. כי עד ינואר לא נתנו לו הזדמנות, וגם שכן שמו אותו בצד שהוא שחקן קו, זה בטוח הוא לא, כי הוא לא יודע לעשות דריבל. ואני חושב שהוא ואצילי, זה שני רכשים בינואר שהגיעו ונתנו 8 שערים ובישול, 10 בישולים. אז מה אתה אומר על גרשון בעניין הזה? אז הוא רכש של אפריל? לא, לא, אני... כל שחקן, בסופו של דבר שהוא נכנס לכושר, תרם את תרומתו. גרשון, אתה מבין? הוא בסדר, והוא חזר, אבל זה לא פלניץ'. ברור שלא. דוניו, ברור. כן נתן תפוקה של ניקי. נכון. 8 שערים מינואר, גרשון, זה תפוקה. גרשון, התפוקה שאתה מודד את הבלם, היא לא תפוקה שאתה מודד את החלוץ. אבל זה לא, זה לא את היכולת. אבל, זה לא את האיכות, זה אבל נכון. גרשון שנכנס, היה בסדר גמור, לא ועשה את העבודה שלו. זה ברור כן, שזה לא פלניץ'. כן, אבל איתי אתה רואה שפלניץ' לא משחק. מכבי חיפה, עזוב את ההיבט שהיא נחלשה הגנתית. בענת כדור מאחורה בבלמים, הטכניקה מאחור היא ירדה פלאים. היית את זה נגד קריית שמונה, כל כדור אף למעלה. אתה רואה את גרשון מוסר על 30-40 מטר, חושב שהוא טלבני, נותן כדורים ארוכים, ופלניץ', אתה יודע, יודע לצאת עם הכדור, להרים את הראש, דריבלים ובנייחים. פלניץ' זה חתיכת פיגורה. אתה יודע,
כמה שערים הוא כבש העונה ממצבים כאלה, או שהוא בישל. וגם אוהבים מאוד לשים את פלניץ' ברחוק כדי להגביה כדור, בדיוק שהוא יוריד למטה. כן. ואת זה לא היה. נכון. לא היה תרגיל אחד במשחק נגד קריית שמונה במצבים נייחים. נכון. שהצליח, כאילו. אגב, וייזינגר שינה את הבועט בקרנות, את חזיזה במקום אצילי, אני חושב שזה גם טעות. אני חושב שאצילי מרים קרנות הכי טוב בליגה, צריך להרים את כל הקרנות. כל הנייחים גם כן. נכון. מה, למה השינוי הזה? תרגילים כנראה חדשים, רפרטואר חדש שניסו ולא הצליח. אתה יודע את מה הכי לא אהבתי? מכבי חיפה התמכרה לתרגילים האלה. איפה ראית את זה? 25 מטר מהשער עומדים חזיזה ושרי. טבעת כדור, 25 מטר למה שיפ הקטן הזה. את זה לא אהבתי, לא תמיד צריך תרגילים. אני מסכים איתך. אבל ברגע שאתה בתוך המשחק, ומכבי חיפה לא התחיל לטוב את המשחק בקריית שמונה, ולא היית במשחק, לא היית בקצב הנכון, לא הייתה בהנעת כדור, לא היה, אתה יודע, אמר על גרשון שהוא עיף את הכדור למעלה, עדיף מה שרואה נותן פס קצר ומאבד, כי לא היה לו הרבה למצוא. אל תעשה מה שאתה לא יודע, זה בטוח. לא היה, ניסן, אני ראיתי את זה בטלוויזיה, אתם ראיתם את זה מתוך המגרש. ראי אופציות מסירה. שהמצלמה הייתה פתוחה, אפשר היה לראות שהחלק הקדמי כבד, משום מה, כן? עליהם נתונים גרועים. נכון, לא מספיק נייד, לא התפנה לקבל את הכדור. במצב הזה, לפעמים לא נתן לך ברירה, אתה לא רוצה לקחת סיכון במשחק הזה, אתה נותן את הכדור קדימה. לא, אני בחד משמעית תומך בזה ש... במשחק הזה, שאתה גם לא טוב מבחינת המשחק, גם המצבים הנייחים, כמה שאתה תהיה מאומן בזה ומיומן וטוב, גם זה לא ילך לך. נכון, שלא הולך אז לא הולך. ודווקא שלא הלך, מכבי חיפה הבקיע שער מנוהר, ופה, אתה יודע, אם מכבי חיפה לא הייתה מפקיעה את השער, וזה היה נגמר 0-0, אף אחד לא היה מתבאס ככה. ופה אני חייב להגיד לך, שאני יכול להבין את דוניו בסוף המשחק שהוא התרסק. ברור, כי דוניו, זה שער אליפות שלו. בדיוק. היה נכנס להיסטוריה של מכבי חיפה, נכון? זה שער אליפות, נכון? הוא הביא אליפות. סלקטר, הוא היה סלקטר. סלקטר נגד עמידר. נכון. 30 שנה אחרי, אתה עדיין זוכר סלקטר. אני לא אשכח את זה בחיים. אני, אתה יודע איפה ישבתי? בול על הקו של הקרן איפה שציון נראים. קפצתי באותו גובה כמו סלקטר בגול. אתה יודע, אז אם אני זוכר, מה זה זוכר? מה שראיתי, אפילו לא נולדתי, יצאו מתוך יציע ג', נכון? כן. היו יוצאים חדרי הלבשה. אתה יודע מה קורה אם הם יוצאים בצפוני? משחק כזה. הם היו יורדים במדרגות של היציע. אני אומר, אתה יודע מה קורה אם הם יוצאים בצפוני? אני לא בטוח אם יכולים לעלות למגרש. ארגז חול, העירייה שפכה איזה חומר, אתה יודע, דשא יציב, שרפת הדשא, וזה היה הזוי. אז אתה יודע, אומר לי תומר יצחק מצאנו בוואלה, שהוא באמת עכבר כדורגל, אומר לי, יש לי נתון מעודד בשבילך. כל פעם שמכבי חיפה הייתה צריכה לסגור אליפות במשחק בית, היא עשתה את זה. כל פעם במשחק חוץ, לא הצליחה. כן, אני יכול להגיד לו, בוא נעבור על כל האליפות. רק ב-2001 הופתחה אליפות במשחק חוץ. רמת עמידר, אחרי זה כפר סבא היה 5-1. אחרי זה עם אמציה לפקוביץ' עם הפועל פתח תקווה היה 1-1. מכבי חיפה עשתה את התיקו שהייתה צריכה. בדאבל היה 0-0 ב-91 עם מכבי נתניה. הוא אומר, שלמה שרף עדף לאורך הקו אחרי פיזנטי שלא ירדים את הכדור. פעמיים שהאליפות נחגגה במשחק חוץ. אבל זה תיקו שהספיק לאליפות, לא? כן, כן. פעמיים האלו תיקו הספיקו לאליפות. פעמיים שמכבי חיפה חגגה בחוץ אליפות, עוד לפני המשחק התבשרו שהקבוצה שני הבדלות. כבר לקחנו תוך כדי המשחק, אבל... אבל אני אומר, טוב, בדקות הראשונות כן. כבר התבשרת שאתה אלוף. נכון, וגם ניצחנו שם 2-0. אבל כל פעם בבית הבטחת את... אז מה אתה מעדיף, ניסן, תיקו ולקחת ביחס שערים שמכבי תל אביב יוכלו עוד יותר את הלב? או להיות רגוע במשחק ב-3-0. האמת, אני אומר לך, איתי, זה כמו שתשאל אותי מה אני מעדיף לזכות ב-30 מיליון בלוטו או בטוטו. לא אכפת לי, תן לי לזכות פה או פה. לא, מה זה לא אכפת לך? לא אכפת לי איך לזכות, אני רוצה לקחת אליפות, זה לא מעניין אותי איך. אבל לפי מה שהוא אומר, אתה בדקה 90 יכול להיות שאת ברמב״ם. הוא ועוד 30 אלף. הוא שואל אותי איך אני מעדיף את האליפות. ברור שאני רוצה אותה הכי בנוח. להגיד לך משהו? אמר לך אמיתי. אומר פה איתי על האישיו של טקו, ושכאילו אתה לוקח לפרש שערים כדי שמכבי תל אביב יאכלו את הלב. אני אומר, אותי זה לא מעניין מה הם יעשו. מה אכפת לי מהם? אני רוצה לבוא לסמי עופר עם עוד 30 אלף אוהדים ולראות הצגה. אתה ביום ראשון זו הצגה... וליהנות. תקשיב, זו הצגה הכי טובה בעיר. זו הצגה הכי טובה של השנה. זה אחרי שנה שהתחלנו אותה בלי אוהדים, עלינו ל-1250, ל-2500, ל-5000, ל-10000. הגענו סוף סוף ל-30,000. התסריט המושלם, כל הולנד דיברנו על הקהל, כמה שהקהל חסר, וכמה שהוא לא יכול לראות את הקבוצה שלו מצליחה, וכמה שזה כואב בי הקהל. והנה, הקהל מגיע לפיניש ליין, למשחק האחרון, לראות אליפות עם סולד אאוט. וברק אמר להם את זה. החלום שלנו... הקהל לא בא להצגת תיאטרון, הם לא עכשיו יבואו זה. הם יבואו לעבוד 90 דקות, אז אתם צריכים לעבוד פי שתיים מהם. ולכן אני רוצה שהאליפות הזאת תילקח
ושהצלחת תונה בסטייל. וכן ניצחון עם סטייל, כיאה לקבוצה הכי אטרקטיבית, הכי טובה, הכי מוכשרת, והכי אלופה בארץ. דרך אגב, איתי, אני חושב שיהיו איזה 22-23 אלף צופים בבלומפילד, לפי מה שאנחנו מתבשרים שהעודי מכבי תל אביב קנו את הכרטיסים. לא יהיה סטדיון מלא שם? נראה לי 22-23 אלף. לא משנה. מעל 20 אלף זה הרבה. אני חושב שזה יותר כואב שהם ישמעו שבדקה 22-0 תהפוך להם את המקום שם ל... ברור. אבל אם אתה רוצה שני אחת להתייחס לאוהדי מכבי תל אביב ולא לקבוצה עצמה, האוהדים של מכבי תל אביב, הם כבר לפני כמה חודשים, או השלימו שהם על השנה לא לוקחים אליפות. לא חודשים, אולי שבועיים. לא, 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 לא. בהפסד בקריית שמונה לפי דעתי, אבל זה... לא משנה, עזוב אז מתי, הם הפנימו שהם לא לקחו אליפות, והם גם, אל תשכח שהם היו גם בפער 8, וזה יכול להיות גם 11, והם יודעים שהפתיחת העונה הגרועה הזאת עלתה להם באליפות, והם השלימו עם זה, זאת אומרת, מקסימום, הם פתאום... ברור, ברור. שמחים ומופתעים, אבל הם לא, הם הבינו כבר שאין להם אליפות, ולכן אני חושב שהקהל, לא עכשיו, אתה לא תרשם תמונות של הקהל יושב על הכיסא דבוק, ולא קם, כי לא מאמין איך זה ברח לנו, כי זה לא ברח להם, זה לא ברח להם ראשון, והם גם בגמר גביע. אז אתה גם רואה שאחרי משחקים, שמכבי תל אביב נצחת את אשדוד, שהיא ניצחה את פתח תקווה, אתה רואה את הקהל אפי, אתה רואה את כולם שם שמחים, כי... אתה יודע למה? כי אחרי העשור האחרון שהם לקחו כבר 6 אליפויות, זה, אתה יודע, אתה אומר, אתה לא יכול לקחת כל שנה, מכבי חיפה, גם בעונת הכיזוז, אתה יודע למה היא צריכה לקום? כי עונה לפני היא הייתה אלופה, זה לא 10 שנים. עכשיו חלילה, אם מכבי חיפה לא לוקחת אליפות, זה מכה... זה מכת קראטה שאי אפשר לקום ממנה, זה עשור שלם שמכבי חיפה לא לוקחת אליפות. זה לא לקחת אליפות בצורה שבה היא תפסיד את האליפות. האמת, אני בכלל התלבטתי אם להכניס פה בנושאים שלנו, את מה קורה אם לא לוקחים. החלטתי אפילו לא... היה קשה מאוד. אין, אי אפשר להתייחס לזה אפילו. אז אני החלטתי כרגע אפילו לא להתייחס. אם חלילה לא עלינו, נצטרך להתמודד עם הסוגיה הזו, אז בזמן המתאים. כרגע זה בכלל, אני לא רואה את זה כאופציה. אף אחד לא רואה את זה כאופציה בכלל לדיון, ולזמן אוויר למה יקרה חלילה אם אין אליפות. לא, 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 בואו. בוא נחשוב חיובי. זה לא יקרה. דרך אגב, אם מדברים על אופי, אז לרדוף אחרי קבוצה שבמקום ראשון זה... אתה צריך גם אופי, לא פחות. מכבי תל אביב, הם שמחים כי הם נשארים, אחרי משחקים שהם מנצחים, כי הם נשארים בתמונה כל הזמן. כן, אבל מצד שני, משבחים אותם על האופי, וצריך להזכיר שהעונה, כל אימת שהם עלו למקום הראשון, הם לא ידעו לשמור עליו יותר משחק אחד, והם גם איבדו את זה בגלל האופי. הם לא ניצחו את אשדוד בבית, הם הפסידו לקריית שמונה בחוץ. הם לא איבדו את זה בגלל כדורגל, בגלל איכות. לא משנה בגלל מה, הם לא הצליחו לשמור על הפסגה. לא תמיד בגלל האופי. לברן ברוך, תולפה שהתבלבלנו, ואני טוען שאם מישהו התבלבל זה ניסן, כי אתה פה מגיב למשהו שניסן אמר. על מה? לגבי העניין של דוניו רוקביצה, ואתה זוכר שאמרת שלדעתך רוקביצה יפתח, כי הוא לא טוב כמחליף. כן. אמרתי ש... שהוא לא טוב כמחליף. נכון, אבל מה שאני אומר... ודוניו הוא יותר טוב כמחליף. מה שאני אומר זה... אז אין ההודעה שלו, רק אני... סליחה, אבל זה פשוט השטות הכי גדולה ששמעתי שלא פותחים עם השחקן הטוב ביותר דוניו, שהוא בכושר הטוב יותר, בגלל שהשחקן השני, רוקביצה, לא טוב כמחליף. חבר'ה, דלבלתם, הם יצאתם משחק חדש. טוב, אז קודם כל... לא, תראה, לא, הוא צריך לדבר כל... עם מאמנים אז. קודם כל, איך אמר את זה? הוא צם הקשרו. אבי רצון למאיר איינשטיין, זיכרונו לברכה, מאיר, תירגע, אז איך קוראים לו? לברן. לברן, תירגע, תירגע. ניקיטה רוקביצה, זה לא איזה ילד שהילאתי מהנוער על חשבונו של דוניו. עדיין הוא מלך השערים של ליגת העל שנתיים רצוף, עדיין מול אשדוד. הוא הפקיע שער שיכול להסתמן כשער אליפות. אני לא מעלה את זה, סליחה, עם כל הכבוד, אני לא רוצה לפגוע בנחמני, אני לא מעלה עכשיו את סתיו נחמני במקום דוניו, אלא אני מעלה את ניקיטה. וכן, מאמן עושה שיקול כזה, שיש שחקן שדוניו, שכל פעם שהוא נכנס 30-40 דקות, הוא נכנס, הוא מטריף את כולם והוא עושה שער, וניקיטה, אם הוא לא ייכנס מההתחלה, הוא לא יעשה את זה. ברור שזה שיקול של מאמן. זה יושב למאמן, לאיש מקצוע בראש, ולא ימצאנו שום משחק חדש. זה בדיוק מה שאמרתי בתגובה לדברים שאמרת, שזה פרמטר חשוב, אבל יש עוד כמה פרמטרים שהם חשובים, כמו מאמן לי שאם ישאלו את ברק בחר אחרי המשחק, את מה שאני אומר עכשיו, הוא יגיד לך, שי בירו, שזה השיקול שלו. אבל זה השיקולים, זה נכון. כל משחק נותן גול, ועדיין על הספסל משחק אחר. שלום תקווה בעונת הדאבל. שלום תקווה זה בגלל הכושר הגופני שהוא לא היה בנוי. שי בירו כאן נותן כל משחק גול. כל משחק. כן, אבל גם דוניו,
כשהוא צריך לשחק משחק שלם, תשימו לב, הוא לא גמר, אני לא חושב שהוא גמר 90 דקות במכבי חיפה, בליגה, תקן אותי אם אני טועה. הוא רץ בלי סוף. הוא לא יכול לסחוב עדיין משחק שלם בקצבים שהוא משחק ובהתלהבות שהוא משחק. הוא לא שומר על זה משחק שלם. זאת אומרת, תרכז אותו ל-30-40 דקות, שניקיטה כבר עייף, הרווחת את שניהם. חבר'ה, ברגע שברק רואה את האימונים, והוא רואה שניקיטה החדות חזרה אליו, בקריית שמונה זה לא היה משחק למדוד את יכולתו, כי אתה לא מצפה מניקיטה שהוא ירוץ אחרי בלמים, וילחץ ויחתור ויעשה את מה שדוני עושה. אתה מצפה ממנו שהוא מגיע למצב שהוא ייתן אותו, וניקיטה לא הגיע לשום מצב. ניקיטה זה חלוץ שתלוי בקישור שלו, אבל ניקיטה זה חלוץ, כמו הרבה חלוצים טובים, לא, שהוא תלוי גם בקבוצה, הם צריכים לספק לו את הכדורים. ולא, אני לא חושב שהוא נגע בכדור מחצית ראשונה. לא היה את המעטפת סביבו שבדרך כלל הצילי, שרי וחזיזה נותנים לו. מה שכן, אני, אם חלילה זה ב-0-0 נגיד במחצית, אני לא מושך עוד 10 דקות רבע שעה, אני מושך חילוב במחצית. זאת אומרת, אם זה לא הלך, אז אני במחצית מחליף. לא מחכה לדקה 60. אתה רואה את הסוף דקה? אני רוצה את המשחק הזה, לגמור אותו כמה שיותר מוקדם. זה תלוי במשחק, ואם ניקית מצוין במשחק הזה, במחצית הזאת, אתה מוציא אותו? אז אולי באמת אני הולך על מה שאמרת, מכניס עוד אחד. כן, יכול להיות. אז באמת אולי משנה סגנון. אנחנו מתקרבים לסיום השעה שלנו. בשעה הבאה אנחנו נדבר כאן גם על האדרויות של באר שבע, אני נתייחס למי שלא יהיה במשחק ולמי שכן יהיה במשחק. גם על האמירה של איזה שירצקי אתמול בערוץ הספורט, על העדפה שלו למי שתיקח חליפות, שזה במכבי תל אביב. נשמע את דעתכם בנושא. נדבר גם על פרשה של כמובן בפועל חיפה, מנכ"ל פועל חיפה, און סטרלינג והמתלוננת, ונבין איפה הדברים עומדים ומה קורה. נזכיר, כרגע הוא חשוד בעבירות מין חמורות, בין אונס ומעשה סדום במתנדבת המועדון. המתלוננת, אגב, היא עברה בדיקת פוליגרף, יצאה דוברת אמת. נהיה עם כל הפרטים, בקיצור, פה וייס יצאנו אחרי זה קצת סדר. בפתיחת השעה הבאה, גם עורכי הדין של אורן יהיו איתנו כאן בשעה הבאה, וכמובן, אנחנו נשמע פה הרבה מאוד קולות של מאזינים, עוד מקבי, לקראת המשחק ביום ראשון, נשמע את הדעות, את האופטימיות, נקווה שפחות פסימיות, ונבין איך אתם מגיעים למשחק הזה. נזכיר שוב, סולד אאוט, הכרטיסים יזלו, למרות שהתקנת אותי מקודם וייס, שנפתחה בקר מחירה ממש... אני לא יודע אם נפתחה מחירה, אבל... מאתמול. כן, בול באר שבע נתנו חצי מהיציאה שלהם למכבי חיפה. יותר מחצי, יש 3,000 כרטיסים. הלמעלה יהיה מכבי חיפה, הלמטה יהיה באר שבע. אני לא בטוח את זה הלמעלה או הלמטה, אבל... לא, הלמטה באר שבע, הלמעלה מכבי חיפה. אז אוקיי, יש 3,000 כרטיסים ביציא הדרומי. פול ברשב התמשה באלף. זה הדרומי אורחים, זה... נכון. זה המערבי דרומי. עדיין צריך ליצור חיץ בין האוהדים, לכן איזה 300-400 מקומות לא יימחרו, כדי שיש שם חיץ, ובשאר... 1,500. בערך למועדי מכבי חיפה. אבל יש עדיין את הכרטיסים האלו? הם עדיין מוצאים למכירה? אני לא יודע אם כבר נגמרו. ואני יודע שגם את האלף שנמסרו לבאר שבע, יותר מ-500 קנו אותם מועדי מכבי חיפה, מחברים מבאר שבע שקנו. האצטדיון ירוק. אני לא חושב שיש אוהד באר שבע ש... שזה מעניין. שזה, בוא נגיד, הקאפ-אופטי שלו לבוא למשחק הזה. ברור. אף אחד לא רוצה לראות את הקבוצה השנייה חוגגת. אלה הם כאילו פה חיפאי, וזה קרוב לבית. יש את הגרעין של 300 יש אוהד של הפועל באר שבע שישמח שמכבי חיפה תחגוג, אם זה גם סתיים בתיקו. אם זה יסתיים בתיקו, הם השיגו את המטרה שלהם, וגם אף אוהד באר שבע, לא מזיל דמעה שאוהד מכבי תל אביב בוכה. נכון, מסכים. אגב, אנחנו אומרים שזה לא נכון מה שאנחנו אומרים עכשיו. שמה? אנחנו חושבים שזה בלגן עצום, הפועל באר שבע קנו 1,000 כרטיסים תוך שעה, הם ביקשו עוד ולא מקבלים כרגע. כי הם נתנו את הכי למעלה. למכבי חיפה. ועכשיו הם מתחרטים? יכול להיות, אם נחמני... לא יודע. אין דבר כזה. נחמני מסקרת באר שבע, יכול להיות שהם מתחרטים. אז תגיד לנחמני שגם בתוך האלף... לא הייתה לוקחת בחזרה כרטיסים שהם נתנו לבאר שבע. בואו נבדוק. אז אני אומר לנחמני שגם מתוך האלף, יותר מ-400-500 זה עודי מכבי חיפה קנו, מתוך ידיעה אני אומר את זה. אבל בסדר, מה זה משנה? זה לא... עודי מכבי חיפה באר שבע לא יהיה ביניהם עימותים, הכל יהיה בסדר, זה... זה משחק מסוג אחר. יש חוקים ברורים בעניין הזה של הכרטיסים. כן, 10% אם הקבוצה מבקשת, כן, אם לא, אז זה חוזר לקבוצה המערכת. טוב, אני יודע שבאר שבע על פניו קודם כל קיבלה את השר החוץ שמגיע לה. נכון, נכון. כדת וכדין. אם הם החליטו חלק להחזיר כי הם לא מכרו ואנחנו יומיים לפני המשחק, זה כבר סיפור אחר וזה מבורך וזה כל הכבוד, ומן הסתם עדיף להחזיר משהו שישאר אצלם וירק, כן. ברור. טוב, אז חברים, אנחנו מסוגרים את השעה הראשונה. הוואטסאפ עבור ההודעות שלכם לעלייה לשידור. זה הזמן להירשם לשעה הבאה. אנחנו נשמח לדבר איתכם. נספיק, מקווים להספיק כמה שאתם רועדים. 0526-250-250 זה מהוואטסאפ להודעות שלכם. 0526-250-250. כאן באולפן, שלמה וייס, איתי מרדכי, ניסן קניאס, דולב נישליס, פרסומות של השעה אחת.
ואנחנו כבר חוזרים לשעה השנייה של הפאנל כאן ברדיו חיפה. יס פלנט חיפה, סוף סוף הקולנוע חוזר. כל הסרטים הגדולים מחכים לכם עכשיו ביס פלנט חיפה. כרטיסים בקופות ואתר יס פלנט. פסטיבל מחירות בדיבני סנטר, 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועודפי יבוא. דיבני סנטר, חיפה מול קניון לב המפרץ. קנלי דוקורסקי, ראש עיריית קריית ביאליק. העירייה ורשת המתנסים מזמינים אתכם לפסטיבל ביאליק לשירה וספרות בתאריכים 10-12 ביוני. בתוכנית אגם בוחבוט, הכל עובר חביבי, אסף אשטר, בן בן ברוך, אפנינג ממלכת הילדים ועוד. כרטיסים באתר רשת המתנסים ובמזכירות המתנס הרב תכליתי. בואו לחגוג דברים טובים בקריית ביאליק. פרגולות, חיפויים, גדרות ושערים, משטחי דק, מטבחי חוץ, וזה לא הסוף. הגיע הזמן להגשים חלומות. בטא, עיצובים מתקדמים באלומיניום. כמה טוב שבאתם הביתה. דיזיין סנטר, צ'ק פוסט חיפה. אז מה הופך את תחנת דלק גדר לתחנת הדלק המשתלמת בחיפה? מחירי דלק מוזלים לבנזין וסולר. שירות מלא ללא תוספת השלום. קפה או אייס קפה בחינם. רחיצה חיצונית ב10 שקלים. והשתתפות בהגרלה החודשית על שואב אבק דייסון V11, מחשב נייד ומכונת אספרסו. דלק הדר בכניסה לחוצות המפרץ. ההטבות בכפוף לתקנון. סמארט, קונים חכם. חפשו בגוגל סמארט נדלן. טכנוטסט שומרים על הבטיחות שלך. בואו עלינו לבדיקה לפני קנייה, לביצוע הטסט השנתי, כיוון פרונט וכל טיפול ותיקון לרכב שלכם. פחחות וצבע ברמה עולמית. טכנוטסט פתוח מ-7 עד 7. חפשו טכנוטסט בכל עיר בווייז. בזמנים קשים, אל תשאירו את הכביסה המלוכלכת בבית. תנו אותה לקלין ווש. שירותי כביסה וגיהוץ לכל הבגדים, המצעים, הסמיכות, המגבות ואפילו השטיחים. נבוא עליכם הביתה, ניקח את הכביסה ונחזירה נקייה, מצוחצחת ריחנית ומגועצת. קלין ווש, 852-66-22. 852-66-22. הכבר הגיע! הדרמה הגדולה! ואתה כבר יודע פה כל תוצאה? השכח לך טופס לו בתחנה! ידעת? הרגשת? מילאת אומה! יודעים ומרגישים? ממלאים ושולחים! עכשיו בווינר! גמר ליגת האלופות! מנצ'סטר סיטי נגד צ'לסי! יודע מי תנצח? ייכנס לתחנה, לאתר או לנייד, ותוכל להרוויח! כי אם לא תשלח... איך תיקח? אז מה יבוא לי בול? אם בא לי, בא לי, אז בא לי נייצ'ר בא לי, בכל מקום זה בא לי, גם בגינה עם טוב. בא לי, בא לי, בא לי, בא לי, למשרד זה אידיאלי, בא לי. סוגר לי את היום. הכי בא לי נייצ'ר ואלי, חדש נייצ'ר ואלי פרוט ענת, חטיף דגנים ופירות טעים בטירוף. חגיגת 3 ב-100 בתמנון. כל הפיג'מות לכל המשפחה, 3 ב-100 שקלים. ומבחר ענק של בגדי ים לנשים ולילדות, 3 ב-100 שקלים בלבד. תמנון. בעלי עסקים, גם הבנק שלכם השאיר אתכם לבד בתקופה שהכי הייתם צריכים עזרה בעסקים? זה לא עסק. רוצים בנקאות עסקית שתתאמץ בשבילכם? אז קדימה, עוד ועוד עסקים כבר הצטרפו לבנקאות העסקית של מזרח התפחות. ומה איתכם? חייגו כוכבית 8860. פסטיבל מחירות בדיבני סנטר, 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועודפי יבוא. דיבני סנטר, חיפה מול קניון לב המפרץ. וזהו, 1-1 זו התוצאה. נגמרו ההזדמנויות. הפעם, הירוקים של בחר צריכים לעשות הכל כדי לזכות באליפות. הראשי הוא הלילה ואפל. מכבי חיפה נגד הפועל באר שבע, המשחק הדרמטי ביותר של העונה. הפאנל בשידור חי מסמי אופר, ראשון בשש. כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. Yo.
אתם מאזינים לחדשות וויינט ברדיו חיפה. שלום רב, השעה אחת באולפן, ענת ברמן. מבצע חוק וסדר הוארך בשבוע נוסף, כך הורה מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי. במסגרת המבצע, המשטרה ביצעה שורת מעצרים ברחבי הארץ של פורעים בהפרות הסדר בשבועיים האחרונים. ביממה החולפת נעצרו 70 בני אדם נוספים. בתוך כך, הפרעות בעיר לוד נמשכות. שני בקבוקי תבערה הושלחו הלילה לעבר בניין בשכונת שער העיר. כתבנו אלי סניו מוסר שאחד מהבקבוקים הושלח לדירה בקומה השנייה מבלי לגרום נזק, ובקבוק נוסף הושלח לחצר דירת גן בזמן שבני המשפחה, זוג הורים ושלושה ילדים, ישנו. בתיעוד מהזירה נראים שני רעולי פנים מתקרבים לבית, אחד מהם משליך בקבוק תבערה והשניים נמלטים מהמקום. שכן שהגיע למקום הצליח להשתלט על הלהבות באמצעות מטף לכיבוי אש. לא היו נפגעים באירוע. כתבנו רועי רובינשטיין מוסיף שמפכ"ל המשטרה ביקר בזירה והביע זעזוע מהמקרה. התושבים התלוננו בפניו על מיעוט הכוחות שהגיעו לשטח. כ-100 בני אדם הפגינו הבוקר מול בית המשפט המחוזי בלוד כנגד הטיפול בפרשת מוסא חסונה, צעיר תושב העיר שנורה למוות כשהשתתף בהתפרעויות האלימות בלוד. ההפגנה שנערכה מספר שעות לאחר שנזרקו בקבוקי תבערה על בניין דירות של יהודים בעיר, נערכה תחת אבטחה כבדה. מלק חסונה, אביו של הצעיר שנהרג, דורש להעמיד את היורה לדין. אנחנו רוצים את הצדק. מה הצדק? כל מי שהשתתף ברצח של הבן שלי שהחזרו לבית סוהר. אנחנו לא באנו לנגד המדינה, להפך. אנחנו אנשים מתוך המדינה הזאת, מכבדים אותה, אבל עושים את המדינה שתכבד אותנו. בתום אזרחים ישראלים, שכל אלה שהיו ברצח של הבן שלי יחזרו לבית סוהר. גם חבר הכנסת אחמד טיבי מהרשימה המשותפת השתתף בהפגנה. כך הוא נשמע. כולם צריכים לעמוד לצד דרישת המשפחה שהרוצח יוענש. יש כעס רב על העובדה שהיחס אליהם הוא יחס מפלה, מקל. לכן הזעם של המשפחה, זה הזעם של כולנו. ולעניין אחר, בחיפה רוכב אופנוע בן 25 נפצע קשה בהתנגשות עם מיניבוס בסדרות ההגנה בעיר. צוות מד"א העניק לו טיפול רפואי ופינה אותו לבית החולים רמב״ם כשהוא סובל מחבלה רב מערכתית. ועדת הקורונה אישרה במשאל טלפוני את הצעת משרד הבריאות להאריך את תוקף ההגבלות על יציאה למדינות אדומות וכניסה מהן לישראל עד ליום ראשון 13 ביוני. המדינות המדוברות הן אוקראינה, אתיופיה, ברזיל, דרום אפריקה, הודו, מקסיקו וטורקיה. החל מיום שני הקרוב ייכנסו לרשימת המדינות האדומות גם רוסיה וארגנטינה. עכשיו תחזית מזג האוויר, מיד לאחר החסות. שופרסל נותנת לכם הלוואה שמתאימה לכם בול. כוכבית 5083. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המלווה קל מימון בע"מ, כפוף לתנאי החברה ולעמידה בתנאי החיתום, כפוף לתקנון. היום חם מהרגיל, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. מחר, שבת, תורגש הקלה מסוימת במידות החום. והן יהיו רגילות לעונה. שופרסל נותנת לכם הלוואה שמתאימה לכם בול. כוכבית 5083. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המלווה קל מימון בע"מ, כפוף לתנאי החברה ולעמידה בתנאי החיתום, כפוף לתקנון. את החדשות מביאה לשידור מאיה נויפלד, ועד כאן מחדשות ויינט. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות.
שלום לכם, צהריים טובים, אחת ועוד חמש דקות, פותחים שעה שנייה של הפאנל כאן ברדיו חיפה, 107.5, אנחנו בשידור חי גם בפייסבוק לייב, במוד הפאנל, גם באתר, באפליקציה של רדיו חיפה. עד שתיים, זו השעה השנייה, בה אנחנו נעסוק בעוד מספר נושאים לקראת המשחק של יום ראשון, וגם נשמע את המאזינים. נזכיר, יום ראשון, 18:00, סמי עופר, משדר הפרי גיים, 8:30, שקעת פתיחה למשחק האחרון של העונה, המשחק הכי דרמטי של העונה, ומשחק על אליפות. אותו טייטל כמו ביום רביעי, לא קרה ברביעי, אז הטייטל עובר איתנו ליום ראשון הגדול. משחק על אליפות, יש שגידו משחק העשור, יש שגידו משחק על כל הקופה, יש שגידו אסון או ססון, סקנדל או פסטיבל. מה עוד אפשר להגיד לכזה משחק? מה עוד אפשר להגיד? שהוא תחנה בדרך. כל מתנקת ל-90 דקות. שהוא תחנה בדרך לאליפות, זה לא דומה לשום. תחנה אחרונה, זהו. כן, ברור, אבל אני אומר, זה היה, בוא נגיד התחנה לפני האחרונה, קבי חיפה, אתה יודע, רצתה להביא את זה לחיפה, אולי לא רצתה, אבל ככה זה קרה, ובניגוד לעונות אחרות, שזה הסתיים בטרגדיה ספורטיבית כמובן, פה יש לא זמן לתקן, אלא זמן לסיים. כי פה אתה לא צריך לתקן, אתה רק צריך לסיים את העבודה שעשית כל העונה. זה גמר גביע, אין לך לתקן. זה הרבה יותר מגמר גביע. לא, זה כמו במהות, כמו גמר גביע. זה סופי, זה או לכאן או לכאן. אין, זהו. אין דרך לתקן, אין דרך עוד משחק, אין, זהו. אני בטוח שכולם מבינים את זה, ואת גודל המעמד וגודל האירוע עוד פעם, וזה באמת, אני חושב, אולי, החוץ מהאליפות הראשונה, זה האליפות הכי משמעותית, בעזרת השם, האליפות הכי משמעותית של מכבי חיפה, כי מגיע אחרי עשור. היא תשפיע מאוד על המשך הדרך. נכון, והאליפות שהעשור שהמועדון לא לוקח. ואתה יודע, עד העשור האחרון היה ממוצע. זה מתחבר לי פה להודעה של אופר שמוקלר, שרושם לנו, יש קוף ענק על הגב שלא מאפשר לשחק חופשי וכליל. אני מניח שבה תחלוף, שנה הבאה, שנבוא כאלופים. אז אני רוצה להזכיר את שנת 2001, שגם הגיע אחרי שבע שנים קשות מאוד, שמכבי חיפה הייתה קבוצה מאוד מוכשרת ולא הצליחה, לא כמו עכשיו שהייתה קבוצה שכמעט תמיד לא הייתה פקטור, אבל פה הייתה קבוצה מוכשרת ולא הצליחה, ואז פתאום התפרץ משהו באליפות הזאת, והלכת לאיזה 10 שנים מטורפות. זה לא שהתפרץ, אלא פשוט מכבי חיפה בנתה שלד נהדר, ועבדה נכון. שחקנים ועבדה נכון, וגם זה מה שקורה עכשיו, אבל בשביל שתהיה לזה המשכיות, זה חייב להגיע עם אליפות. בטח, מכבי חיפה עד העשור האחרון, עד עונת הקיזוז, לא, סליחה, עד 2011, הייתה בממוצע מ-83-4 ועד אותה עונה, כל 2.4 שנים לוקחת אליפות, זה נתון מטורף, ועכשיו זה כבר עלה ל-3-7. גם בשנות ה-90? אני מדבר איתך, מ-83 ועד 2011, זה ממוצע של פעם ב-2.4, ועכשיו זה עלה ל-3.7, זה היה ממוצע הכי טוב בליגה בפער, זאת אומרת, הדולקת אחרי, אני חושב, הייתה מכבי תל אביב עם מעל 4. אז עכשיו... מכבי חיפה חייבת לעצמה להחזיר את זה ולעשות עשור שהוא דומה לעשור שהיא עשתה. וזה עניין של גלים, לא רק עשורים, זה עניין של גלים של קבוצה שיש לה דור טוב והסתדר לה כמו שמכבי תל אביב בשנות ה-90 עם קשטן וגרנד, ואחרי זה מכבי חיפה הפכה את זה. ביתר ירושלים עשתה את זה עם ארקדי גיידמק. פועל תל אביב, נכון. זה גלים. נכון. מכבי חיפה אבל תמיד בגל. מסתובבת בגל הזה. חברים, יש לנו את הסגל של נבחרת ישראל, למשחקי ידידות נגד מונטנגרו ופורטוגל. השוערים, אופיר מרציאנו, בוריס קליימן ואיתמר ניצן. בהגנה, אלי דסה, אורל דגני, ג'ואל אבו חנה, אופרי ארד, איתן טיבי, אורי דען, מתן בלטקסקה, אור בולוריאן, סן מנחם ואופיר דוידזאדה. בקישור, דור פרץ, נתחו חזיזה, אביאל זרגרי, נטע לוי, סולומון, קינדה ואבו פני. מה שאומר שעומר אצילי לא הוזמן לסגל נבחרת ישראל, הם החליטו שלא להזמין אותו למרות ההתעניינות שהייתה. בהתקפה, אוסמה חלילה, יונס מלאדה, ערן זהבי וליאל אבדה. 5 מוזמנים מכבי חיפה, 0 להפועל חיפה. לא מבין למה לא הזמינו את אצילי. אני הפסקתי להבין את ווילי רוטנשטיינר, אני לא מצליח להבין את הזימונים שלו, עם כל הכבוד לאוסמה חלילה באמת, ויש הרבה כבוד, אני לא חושב שמקומו בסגל נבחרת ישראל. ואצילי לא, אבל אתה יודע מה? זה לא עניין, ניסן אצילי או השמות או שם החלילה, העניין הוא להזמין נבחרת ישראל כמאמן, יש לך את הפריבילגיה שאין לך בקבוצה. להזמין את מי שהכי טוב, ברגע נתון גם. את השחקנים הכי טובים, הכי בכושר, באותה נקודת זמן. ובהחלט, בהחלט, אצילי עונה על זה. הכי טוב בליגה לפי דעתי. ההפתעות היותר גדולות לדעתי זה מואנס ושון וייסמן שלא זומנו. מוזר. משחק ידידות? כן, אלא אם הם ביקשו, כן? אבל בטח שהוא שם החלילה לא יכול להיות לפני שניהם.
טוב, אז כאמור, ממכבי חיפה, עופרי ארד, סל מנחם, חזיזה, נטע לוי, אבו פאני. רגע, הנה יש הודעה של מואנס של, של ההתאחדות. יש, גם שון אולי ביקש, אולי הוא קצת פצוע, אולי הוא צריך את המנוחה שלו, עבר עליהם הונה קשה מאוד באירופה. אז הודעה מאוד, אתה רוצה להקריא אותה? כן, מונס דבור לקח חלק בכל אימוני הנבחרת השבוע בבית הנבחרות בשפעים, אבל לא חלק מהסגל של הנבחרת. ממנה נבחרת ווילי רוטשטיינר שוחח עם דבור במהלך כל שבוע אימונים וגם בסיום אימון הבוקר היום, והחליט כי בסיטואציה הנוכחית השחקן אינו יכול לתרום לנבחרת כפי שמצפה מכל שחקן שנמנע לסגל. דבור הבהיר כי אירועי התקופה האחרונה לא מאפשרים לו להתרכז במאת האחוזים באתגרים המקצועיים של הנבחרת, וכמי שמחויב לנבחרת תמיד במאת האחוזים, ראוי שאת מקומו ימלאו הפעם משחקנים אחרים. דבור גם מוציא הודעה ואומר בעצמו, אין לי שום כוונה לפרוש מנבחרת ישראל, הבהרתי זאת בשיחות שהיו לי עם המאמן ומשמור של התאחדות, כל מה שאני עכשיו זקוק לו, ואולי לא רק אני, זה פסק זמן כדי לתת לרוחות להירגע, בתקווה ובאמונה שהזמן יאפשר לכולנו לחזור לעסוק בכדורגל, לטובת הנבחרת ולטובת הדו-קיום. אני חלק מנבחרת ישראל ואמשיך להיות שחקן נבחרת ישראל. ניסיתי להסביר בפוסט שבא מהלב ולא הייתה בו כל כוונה לפגוע באף אחד, אבל הנסיבות הפכו את ההקשבה וההבנה לבלתי אפשריות. תמיד האמנתי בדו קיום, תמיד פעלתי לטובת אחדות ושותפות, וכך אמשיך לעשות. אני כבר 8 שנים משחק בחול ובאתי כבוד רב למדינה. נבחרת ישראל צריכה עכשיו שחקנים שמסוגלים להתרכז רק במשחקים הקרובים, גם אם רק מדובר במשחקי ידידות והמצב שלי שונה. גם בתקופה המורכבת הזאת צריכתי לא מעט תמיכה ממי שהיו מוכנים להקשיב, להבין ולפעול לחיזוק הדו-קיום והשותפות, ואני רוצה להודות להם. אני מודה לווילי רוטשטיינר שהבין אותי, ליושב ראש חסון, על האמונה שהנבחרת חשובה לי. החברים שלי חשובים לי, אחזיק להם אצבעות גם הפעם, יחד נמצא את הדרך לשמור על הדו-קיום, על מנת לממש את השליחות של כולנו. טוב, האמת היא, זאת בקשתו, והם כיבדו אותה. בסדר, אין בעיה. אתה יודע מה, אולי זה גם לטובה. באמת צריכים שיעבור קצת זמן. אני במקומו הייתי עושה הפוך, אני חושב. דווקא בתקופה הזאת, דווקא אחרי מה שעבר עליו, מגיע, נותן את כל כולי לנבחרת, יוצא דווקא להראות, להראות, להראות את המחשבות שלו. אולי הוא מרגיש שהוא לא מסוגל להיות במחאות צבוע, אולי הוא מרגיש פגוע מהתגובות, אולי הוא מרגיש שזה פייק ולא אמיתי. אבל לפי מה שהוא כתב, היה מתח בחדר הלבשה. חד משמעית, היה מתח חדר הלבשה אחרי הפוסט הזה, שחקנים בנבחרת לא אהבו את הפוסט הזה. ברור, זה אני לא יודע. גם הוא אמר שהוא לא התכוון, הוא דיבר, כי באמת מונס הוא אהוב בנבחרת. הוא אהוב, הוא שחקן חשוב, הוא שחקן מצוין. והיה מתח, זה יצר מתח, וכנראה שהבינו באימונים האלה מי שהרים את המניות שלו, מי שהרים את המניות שלו, לפחות בעיניי, לא שהוא צריך את זה, כי מבחינת כדורגל הוא הכי טוב שיהיה, זה זהבי. אבל אתה מצפה באמת משחקן בנבחרת ישראל שיהיה פטריוט של המדינה. שאוהב את המדינה בדיוק כמו שאירן אוהב אותה, ואתה יודע מה, זה פשוט גאווה שיש לנו שחקן כזה בנבחרת ישראל. היום אגב הוא הודיעו שהוא אחד המועמדים לשחקן העונה בהולנד. ואם אתה כבר עומד על, אז שחקן העונה של הליגה האירופית, ליאור רפאלף, שהוא בנבחרת העונה, בליגה האירופית, הוא לא בנבחרת ישראל. זה הכי הזוי. אין לו מקום. זה פשוט לא יאומן, אני לא מצליח להבין את זה. זה בדיחה, זה לעשות צחוק מעבודה. זה לא, זה, זה פשוט לא מקצועי. הפך כבר לעניין, זה לא מקצועי. לעניין אישי, פחות מקצועי. הנבחרת הזאת, אליו קצת, קיבל, יצא קצת בעיתונות, בתקשורת. אז יצא, אז מה? תגיד לי, אבל זה נבחרת של אבא של ווילי? זה נבחרת שלנו, מה זאת אומרת? הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה לא הגיוני הדבר הזה. מישהו צריך להקים פה כל צעקה, זה לא הגיוני. הוא עושה צחוק ממדינת ישראל, אבל זה לא מתאים, זה לא יכול, תעצרו את הטמטום הזה. השאלה זה החלטה שלו בלבד. אז של מי זה עוד יכול להיות? לא, אני, תשמע, יש סיטואציה. מה זאת אומרת? הוא קובע, הוא קובע מקצועית. אבל יש גם סיטואציה שיכול להיות שבה, אני לא אומר שזה מה שקרה, אבל יכול להיות שאחרי שהוא לא זון פעם אחת פעמיים, בא סוכן או בא שחקן אומר, חבר'ה, ככה, אל תפנו לא רוצה. אני לא מאמין שליאור אמר דבר כזה. אני לא מאמין. ואולי הסוכן שלו כן, דודו דן. יכול להיות, אבל הבנתי שאולי הייתה איזושהי אמרה כזאת. כן, יכול להיות שליאור נעלב איזה, אבל אני בטוח אבל גם אם הוא נעלב, אמר דבר כזה? עדיין אני פה נעלב. כמו זהבי. אני אגיד שוב פעם, אני אגיד שהוא לא רוצה לבוא, אבל אני מזמין. איך ווילי יחזיר את זהבי? אתם שוכחים את הכתבה האחרונה שליאור עשה, שהוא היה פגוע, שהוא אמר, שהוא דיבר על הנבחרת ועל המאמן הנבחרת, על המאמן הנבחרת בעיקר, על היחסים ביניהם, ועל השיחות טלפון ומה שקרה ביניהם. ולדעתי הוא חשב אז שהוא יוצא שכבר אין לו סיכוי להיות מוזמן. וכנראה שהוא צדק. כנראה שהוא צדק. תגיד לי, יותר גרוע ממה שהיה אירן, זה שובר את הכלים. אירן זהבי זרק את הקפטן. למרות שאני מסכים איתך, הוא צריך להיות בנבחרת. אירן זהבי זרק את הסרט של הקפטן, ווילי הלך אליו, החזיר אותו לנבחרת. למה? צורך מקצועי, ועשה בשכל רב שעשה את זה, כי זה השחקן הכי טוב שיש לישראל. אני לא חושב
שיש שחקן כנף יותר טוב מרפאלוב, למרות שישראל נבחרת לא משחקת ככה, אבל אפשר למצוא לליאור מקום. ליאור יכול לשחק גם באמצע. טוב, נכון, בדיוק. חברים, אז הנה, יש לנו גם ככה נבחרת שככה פתאום נכנס לנו מה שהתכוונו, זה ממש עכשיו הכל פורסם ותרים לעכשיו. בואו נתקדם בחזרה לעניינים שלנו כאן. בואו נדבר ברשותכם בקצרה על האמירה של איזי שירצקי אמש בערוץ הספורט, רוצה שמכבי תל אביב תיקח אליפות. תראו, הרבה אמרנו שמצד אחד לא צריך להיות מופתעים מהדברים של איזי, כי זה איזי, והוא יורה ואומר וכולי. אני עדיין חושב שכמו שבמנהלת ובהתאחדות, אבל פה זה מנהלת, מצפים מהשחקנים לאיזשהו קוד אתי ולהתנהלות מסוימת, ומכולם הם מצפים, גם מבעלי בית, נכון שהוא בעל הבית, והוא בעל המאה בעולדה, אבל גם הוא צריך לנהוג בתוך איזשהו קוד אתי של הכדורגל הישראלי, בטח עם את הבעלים של קבוצה בליגת העל. ואני חושב שאיזה שירצקי פה צריך לקבל איזשהו כרטיס צהוב מהמנהלת. אני חושב שהדברים שאמר פה, אין להם שום ערך ספורטיבי, הוא נוסע על הפיד של הקבוצה שלו, הוא ראש המחנה, ואם אני אסתכל בקריאות שמונה, שאני שומע שהבעלים של הקבוצה שלי, אם הוא רוצה שמחר אני אפסיד לתל אביב, כי הוא רוצה שהם יהיו אלופים, זה ברור שזה, עכשיו שוב, ברור שזה לא מה שיקרה, אני לא אומר עכשיו מהקובע של מכבי חיפה, אותם זה בכלל צריך לעניין, מכבי חיפה צריכה לנצח, ולא משנה עכשיו, בכלל, לא משנה בכלל מי עכשיו תהיה יריבה, ואם יש פה אליפות, זה לא קשור כרגע. זה לא מתוך פחיינות במרכאות של מהצד הירוק של מכבי חיפה, שאלך אומר דבר כזה. זה נטו מהצד של בעלים של קבוצה, לא יכול להביע את הדעה שלו, ערב משחק אליפות. תארו לכם שאלונה עכשיו הייתה יוצאת בהודעה. אני לא רוצה שמכבי תל אביב תיקח את האליפות. אני רוצה שמכבי חיפה תיקח אליפות. ומכבי תל אביב הרי תלויים בבאר שבע, כי זה בניגוד למה... מה זה היה עושה? כל הבכיינים של מכבי תל אביב היו יוצאים מכל מאיפה שאפשר. כל האוהדים. גם אוהדי מכבי חיפה יצאו. אני לא חושב ש... אוהדי מכבי חיפה זה לא צריך לעניין אותם כי הם תלויים בעצמם. אבל אני אגיד לך את זה. אין לזה מקום בליגת העל, בקיצור. אין מקום, זה בטוח. אל תנסה לגמד את זה ולהוציא אותו מזה נקי. אין להם לעשות מקום, לא רק בגלל העיתוי. לא אותו נקי. אני אגיד לך, אני דיברתי אתמול לשחקן קריית שמונה, רובם כתבו לי... אם אתה צוחקים עליו, אתה... רובם כתבו לי, כי הם מבינים. הוא לא נקי, אבל אני אומר לך, שחקן קריית שמונה האלה ששחקו, לא מעניין אותם, מי שיודע, כולם יודעים אם הם ממשיכים בקריית שמונה עונה הבאה או לא, אז לא יהיה מצב שזה. הם יקבלו ארבע בכל מצב, זה לא משנה, זה לא... הם משחקים בלי מרכז המגרש כמו נגדנו, הם משחקים בלי מוחמד שחר, שפצוע תורה, בספק, אבל כנראה יפתח, הם משחקים כמעט בלי, הם יקבלו, הם יפסידו שם, אבל הם לא מתייחסים לאיזי, הם ירצו לנצח, ואני דיברתי גם עם קובי רפואה אתמול, וגם הוא אומר, אנחנו נעשה הכל כדי שיזכרו אותנו, כאלה שפעמיים עשו את זה אגב, צריך להיות כנה ולהגיד שהם ניצחו אותם בקירת שמונה, וזה אולי יכול להיות הניצחון שזה מכך יכול לעשות חליפות. שמתוך המועדון לא אהבו את הדברים של איזי, בלשון המעטה, לא רק לגבי מכבי חיפה, גם את זה, אבל היה שם עוד הרבה דברים שהוא דיבר על שחקנים, לא אהבו מאוד את המילים שהוא אמר על המנגה, לא מתאים אני אשחרר אותו הנה הבאה, לא אהבו את המילים שהוא אמר על לוסיו, לא אהבו את זה, אבל רגילים בקריאת שמונה. הוא פיטר מאמן באמצע משחק בשידור חי. הוא פיטר בני בן זקן ברדיו בדקה 30. אז ברור שהוא נופל בלשונו, ונופל בלשונו גם הפעם. האמירה הזאת היא, צריך להפריד את העניין המקצועי, כי אני בטוח מה שאמרת זה נכון, כי אני גם בתור שחקן או בתור מאמן, זה לא מעניין אותי, אני רוצה לנצח את המשחק. גם רובם לא ממשיכים שם, במלט. גם אם כן. עידן נחמיאס לא ממשיך, לוסיו לא ממשיך, חנצה לא ממשיך. גם אם כן, זה לא מעניין אותי. גם אם כן, זה לא מעניין אותי. דורלו לא ממשיך. הספורטיביות שלי היא לנצח כל משחק, וזה לא משנה לי אם הוא התכוון או לא התכוון. אני בטוח שגם הוא לא התכוון, אני בטוח שהוא גם ירצה לנצח מחר. כי אכפת לו קריית שמונה. השאלה שהיו צריכים לשאול אותו, אם מכבי תל אביב משחקת על משחק אליפות נגד קריית שמונה, את מי אתה רוצה שינצח? מכבי תל אביב? זאת השאלה שהיו צריכים לשאול אותו. אלירן כותב לנו, רק להזכירכם, גם פה יכל להגיד אותו. רק להזכירכם שזה קרה השבוע בלאומית, שבוע שאחרי נצרת אמר שהוא מעדיף שקו יישארו בליגה, ואז הפסיד להם 5-0. אבל ההבדל, כמו שניסן אמר, שמכבי חיפה לא צריכה את קריית שמונה. עכשיו גם אם מיזי אומר, אני רוצה שהאליפות תהיה של מכבי תל אביב, אלא אם הוא יפסיד 9-0. כן, אבל גם אם עכשיו יפסידו את תל אביב, 11, לא 9. זה לא משנה, מכבי חיפה תהיה בעצמה. זה בדיוק העניין. אני צריך לצאת בנקודת הנחה שמכבי תל אביב ניצחו את המשחק הזה. ברור, יש לך בכלל ספק? אין לי בספק, זה דקה 32-3-0. אגב, לא בגלל מה שאמר איזי, כי מכבי תל אביב תבוא... היא יותר טובה והיא תתרוב והיא תדרוס סתם והיא באה משוחררת. נכון. כי יהיה לה מה להפסיד, זה ברור. טוב, אני רוצה בבקשה, וייס, קצת עדכונים שלך, בכל הסוגיה של מנכ"ל הפועל חיפה, אורן סטרלינג, שחשוד בעבירות מין חמורות בין אונס ומעשה סדום בהתנדבות המועדון. מיד גם נהיה פה עם אורחי
עורך הדין של אורן, אבל תן לי קודם כל קצת עדכונים מהימים האחרונים, מה קורה, איפה זה עומד, ההתפתחויות השונות. כרגע זה עומד שיש פרקליט מלווה לזה, והוא ביקש כל מיני השלמות, דיברו עם עוד אנשים. זה לא הולך לעכשיו יום יומיים, אנחנו נדע אם זה כתב אישום או לא כתב אישום, לפעמים שאני מדבר לפחות עם במשטרה ופרקליטות, זה תיקים שבודקים אותם לעומק, רוצים לראות איפה יש ראיות מספיק להרשעה, אם בכלל לא ימהרו ללכת, וזה יכול להיות לפי מה שאני מבין, מהרף של לא יהיה כתב אישום בכלל, וגם בכתב אישום יש כמה רף, זה לא עכשיו אם יש כתב אישום הזה אונס. יכול להיות שזה ילך הטרדה מינית, יכול להיות שזה יהיה יחסי מרות, יכול להיות גם שזה יהיה את העבירות אינוס, אבל כרגע בעיקר זה בהשלמות, רוצים להשיג עוד דברים, הפרקליטות עכשיו... עדיין לא קיבלה שום החלטה לגבי התיק הזה. עכשיו אני מבין שאותה מתלוננת עברה פוליגרף? כן, עברה פוליגרף אישי, כמובן תציר של חברה מוכרת, שיצא שהיא דוברת אמת לשאלות, לשאלות המהותיות, כן, עם... על המלון, על כל הטענות שלה לגבי אורן סטרלינג, היא יצא זה, צריך להגיד, היה טענה שאורן סטרלינג סירב לבדיקת פוליגרף, ממה שאני מדבר במשטרה, לא נכון, okay. לא סירב לבדיקת פוליגרף, אולי עורך הדין שלו אחר כך תוכל להתייחס לזה, okay. אני מבין במשטרה, שלא היה סירוב שלו לפוליגרף, לפחות זה מה שאני מבין. תסביר לי רגע משפטית, בדיקת פוליגרף לא קבילה בבית משפט, אבל המשטרה דרשה את בדיקת הפוליגרף, או עצמאית הם רצו לעשות את זה כל אחד מה... קודם כל היא עשתה את זה עצמאית. לא דרך המשטרה. לא דרך המשטרה. לא, אבל המשטרה מתייחסת לזה? אז זהו, בתיקים של מילה נגד מילה, זה יכול קצת לחזק את העניין של המשטרה בתיק, אבל כשזה מגיע למשפט, עוד פעם, לא משפטן, אבל זה מה שהבנתי מהם, כשזה מגיע למשפט, אין שום משקל בדיקת פוליגרף. שלא לקח מישהו שמעורב בעולם המשפטים, ועורך דינו של אורן סטרלינג, רענן עמוסי, שלום לך, צהריים טובים. צהריים טובים, חברים. רק שאלה, מי עכשיו נתן את אז אני חייב, אוקיי, אז הדיווח היה די תועד למציאות ברוב הפרטים. וייס, כל הכבוד, טעמת למציאות. אבל מה לא היה בסדר? לא, לא, אני אומר, זה טעם למציאות כי היו המון דיווחים שלא היו תואמים למציאות, לא ברמת הפוליגרף, לא ברמת הפרטים המוכמנים, שלכאורה ניתנו, ודווקא פה היה, הדברים נאמרו בצורה... אפשר לומר די מדויקת, וכמובן שלמה וייס הוא עיתונאי ספורט ולא יום משפטן, אבל אני רואה שהוא... אבל עיתונאי אמין, ותיק ומקצוען. אז בואו תמרנו באמת מהצד שלכם, רנן, איך עוברים הימים המכונים על אורן, והייתה מסיבת עיתונאים ביום רביעי, ולאן אתה חושב שזה הולך, ואיפה זה עומד, ומתי זה צפוי גם להסתיים? זה כבר הרבה זמן. ככה, שלמה וייס דיבר על כך שתיקים כאלה לוקח זמן... להגיע למסקנות. בדרך כלל בתיקים כאלה חמורים של טענות של עבירות אינוס, הפרקליטות די מהר מגבשת עמדה, ואם באמת יש בסיס ראייתי וסיכוי סביר להרשעה, זה כבר זה מוגש עם כתב אישום ובקשה למעצר תום הליכים כשאותו חשוד נמצא במעצר. כאן הפרקליטות הגיעה וביחד עם משטרת ישראל למסקנות די מהירות בסיסיות שאין כרגע בסיס ראייתי להמשך מעצר או במהלך החקירה, וחשוב גם להזכיר, בדרך כלל בעבירות כאלה יש תלונה, ומספר שעות לאחר התלונה, אותו חשוד כבר מביאים אותו הזוק לתחנת המשטרה, והוא נהיה עצור מספר ימים, לפחות מספר ימים. פה המשטרה המתינה 10 ימים, אחרי הגשה של תלונה, היא בדקה, הוציאה נתוני תקשורת, שזה מחקרי תקשורת, פלט שיחות, איכוני סלולר, כדי באמת לראות ולבדוק את הטענות האלה, ובסופו של דבר, אורן אחרי יומיים שהוא היה במעצר, שזה שישי שבת, שוחרר בהסכמת המשטרה ובהוראה של הפרקליטות, למעצר בית, בהתחלה 20 יום, לאחר מכן, אחרי שהגשנו ערר, זה קוצר ל9 ימים. חבר'ה, מצב לא פשוט, מצב לא נעים בכלל. לא נעים בכלל, בטח שמדובר באדם שנושא משרה מכובדת, ואתה יודע, ורוצה לחזור, אם הוא, ואני מאחל לו שיהיה זכאי, אז רוצה לחזור כמה שיותר מהר לעניינים, ופה השאלה, כמה זמן אתה מעריך שהתיק הזה ירוץ, עד שתהיה הכרעה כזאת או אחרת? אני לא חושב שזה יקרה בחודשיים הקרובים. בגלל שהוא לא במעצר בית, צריך להגיד, אין פה עניין של עינוי דין, נכון? אז... לא, יש פה עניין של... נכון שזה אין פה עינוי דין כמו שמישהו נמצא חלילה אסור, אבל יש פה עינוי דין שיש פה קטן. מבחינת שמו, נכון.
מבחינת שמו שעד, אז הדברים האלה הולכים ונמשכים. אני מאמין שכמו במקרה של דור מיכה והטילי, שיחסית הפקליטות קיבלה החלטה די מהירה, אני מאמין שגם פה זה בגלל הידע ציבורי, וזה תהיה החלטה די מהירה של הפקליטות, בהערכה שלי, כן? ואני אומר את זה בזהירות הנדרשת, לא יוגש פה כתב אישום. אוקיי, אנחנו מאחלים לו את כל ה... מקווים. שיצא זכאי. כן. אנחנו אבל נשאיר כמובן אנשי המקצוע. רגע, שאלה לגבי, דיברנו על הפוליגרף פה, שזה היה באמת פוליגרף מטעמה, לא מטעם המשטרה, זה משהו שאתם גם מתכוונים לעשות? אני אומר ככה, עניין הפוליגרף, כמו ששלמה וייס ציין את זה בדיוק כפי שהדברים היו, ולא כפי שזה נאמר באיזה ערוץ אחר, שאורן צירב לבדיקת פוליגרף. אורן הסכים לבדיקת פוליגרף במשטרת ישראל, הדברים האלה, הוא גם חתם על ההסכמה שלו, וגם זה מתועד ויזואלית. אז למה זה לא קורה? או לעולם לא קרה? לא. המשטרה החליטה שאין צורך בדברים האלה, כי כמו שנאמר פה שבדרך כלל שזה מילה כנגד מילה, אז יש לזה איזה השפעה. אבל תגיד, הבנתי, אבל תשמע, הרי הבדיקת פוליגרף זה משהו שעושים אותו באופן פרטי, ויש לך תציר שזה במקום מקובל וידוע, כמו שעשתה מתלוננת. והיא עשתה, והנה, כולם יודעים שהיא עשתה פוליגרף, ושהיא יצאה דוברת אמת על פי הפוליגרף. אורן, אם חשוב לו התדמית, ואתה יודע, עזוב רגע את העניין של חפות מפשע. של הבית משפט, ששם זה אולי לא קביל לבדיקה הזו. אבל אם עניין הקטם, או עניין המילה מול מילה, למה לא לעשות גם כאן בדיקת פוליגרף ולהגיד, הנה, הוא דובר אמת? ברמה הציבורית, ברמת הברנג'אית, ברמת העולם שהוא עובד בו וחי בו. אני לא יועץ תקשורת. אני נותן את הייעוץ שלי על בסיס לצרכים המשפטיים שלהם, אורן שכר את השירותים שלי. אני אומר דבר כזה. מבחינה משפטית, זו טעות לעשות את זה. מבחינה ציבורית, אם אורן ירצה לפעול בדרך הזו, הוא רשאי לפעול. אני גם מאמין שהוא כן יעשה את זה. אבל גם עוד דבר חשוב לעניין בדיקות הפוליגרף. בדיקות הפוליגרף לא בכדי, בהליך פלילי, אין להם שום משקל ראייתי. הם אפילו לא מגיעים לשלב שבית משפט אומר, אני נותן לזה איזה משקל מסוים. זה אפילו לא עובר את... מה הסיבה, אגב? כי אתה יכול להגיע לחוץ. אתה יכול להגיע לחוץ בכל מקרה. מה זה בודק? זה בודק לפי דפיקות לב, לפי דברים כאלה. לא, הוכח שיש אנשים שיודעים לשקר את המכשיר הזה. וגם יש אנשים שדוברים אמת ונלחצים מדי. הוא לא אמין, המכשיר לא אמין מספיק. לא אמין בשביל חפק פלי. אני אומר לכם מניסיון עבר שלי, בתיק מאוד חמור, פה במחוז תל אביב, מישהו שעשה בדיקת פוליגרף, שתי בדיקות פוליגרף, באותן שאלות, באחת הוא יצא דובר אמת ובאחת יצא דובר שקר. לא יודע איך. אז אני אומר, יש... רגיל לי, אבל בתור משפטן, ואתה יודע, ואני קצת מדינה דמוקרטית, אני אומר משהו פה לא מסתדר לי. יש דבר כזה, מילה כנגד מילה עדיין, זה קיים דבר כזה, זאת אומרת, בלי ראיות לעצור בן אדם, מעצר בית לחודשיים, שלושה עד שתהיה אחרי הדין, על מילה כנגד מילה, בלי ראיות מוחשיות. לא, בכלל, מילה כנגד מילה, זאת אומרת, מי שעכשיו סתם אחר מחליטה להגיש נגדי תלונה, לא שזה המקרה פה, אני חלילה לא אומר את זה, כן? אבל זה קצת נשמע לי אבסורד במדינה דמוקרטית שיכול לקרוא דבר כזה. משהו מאוד חשוב, חברים. קודם כל, מה שאמר ניסן, שזה בהחלט מילה כנגד מילה, אפשר ללכת עם זה, ויש אנשים שגם יושבים בכלא מספר רב של שנים בתוך מחוסר, על מילה כנגד מילה. אבל למזלו של אורן, ובאמת אני אומר את זה למזלו, המתלוננת, שהיא נתנה כל מיני פרטים מסוימים, המשטרה חקרה אותם וראתה שכל מה שהיא אומרת נסתר על פי ראיות אובייקטיביות ולא על פי המילה של אורן. ולכן זה מה שגרם למשטרה ולפרקליטות להגיע למסקנות האלה בשלב הזה. ולכן, למזלו של אורן, התיק הזה לא מבוצס על מילה כנגד מילה. הבנתי. תגיד, מילה לגבי ההקלטה שהופצה, הבנתי שיש את ההקלטה של המתלוננת שהופצה, משהו שרץ? אני, אתמול אורן שלח לי איזה, כמו קישור לכתבה כזו, לאורן אין שום קשר, ההודעה הזו מעולם לא נשלחה לאורן, אני גם לא יודע אם זה בכלל המתלוננת, אין לי מושג, ואין שום קשר, זאת אומרת לא קשור לאורן בשום דרך. אוקיי. אני לא יודע מה... סתם פשוט אני נתקלתי בזה גם כן, באחד האתרים, כן, נכון, לצערי הבנתי שזה כבר רץ ברשת, שוב, אין קשר לאורן. בסדר גמור. חברים, עוד משהו שאתם רוצים לשאול את רענה, שאנחנו ניפרד לשבת שלום. שבת שלום. בהצלחה. אני אומר לכם חברים, אני בלילות האחרונים, זה משהו שיסכם את הכל. כי אני גם יותר, אני מהצד של הירוק. אני לא ישן בלילות האחרונים עד יום ראשון, לא בגלל התיק של אורן שממנו אני רגוע, אלא רק ממה שיהיה לנו ביום ראשון. ומה יהיה לנו ביום ראשון? מה אתה אומר? אני לא רואה תרחיש שמכבי חיפה מפסידה.
אני דווקא מאמין, אולי בתרחיש הרע תיקו, אבל מכבי חיפה תנצח. יפה, חברים, אורן ידע איזה עורך דין לבחור. שאלה אם הוא יודע שאתה אוהד מכבי חיפה. הוא יודע, אני אמרתי לו את זה בשיחה הראשונה, הוא תפס את הראש, אבל הוא יבחר. יפה, יפה. רנן עמוס, עורך דינו של אורן סטרלינג, שיהיה בהצלחה, תודה רבה ושבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. ביי ביי, להתראות. 1:30 עכשיו כאן בפאנל, אנחנו לפרסומות, ומיד שנשוב, אנחנו נהיה פה רק עם המאזינים, רק עם האוהדים, וביחד איתם נתכונן למשחק של יום ראשון. 3 דקות, 4 דקות וחזרנו. בחסות יס פלנט חיפה, סוף סוף הקולנוע חוזר, כל הסרטים הגדולים מחכים לכם עכשיו ביס פלנט חיפה, כרטיסים בקופות ובאתר יס פלנט. פסטיבל מחירות בדיווני סנטר, 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועודפי יבוא. דיווני סנטר חיפה מול קניון לב המפרץ. פתחנו, פתחנו, פתחנו. לא אחת, שתי דירות לדוגמה, בחודש של הטבות מיוחדות. בואו לבקר. סיים מגדלי קריית ים, כוכבית 8218. המצודה בעקור ממשיכה לנגן. זירת ההופעות החיות של הצפון חוזרת בגדול. וב-17 ביוני עם הזמר אישי ריבו. בהמשך יופיעו שלום חנוך, עידן עמדי, עברי לידר אברהם, טל ואור. כרטיסים אחרונים בקופת תל אביב, כוכבית 2207. להתראות במצודה בעקור. חדש בצפון, גלאור יהוד גן, המתחם הגדול בישראל. מערכות ישיבה, גרילי גז, מטבחי חוץ ועוד. ועכשיו, עד 70% הנחה על כל ריהוט הגן. רק בגלאור, האצטדיון 1 חיפה, צמוד להום סנטר. רשת מחסני חשמל, חוגגת יום הולדת. חגיגה כזו, לעולם לא תחזור. המחם נמוך מדי, במחסני חשמל. עכשיו ברשת סלח דבח, מבצעים שעושים שמח. חגיגת מחירים על עשרות מוצרים. לדוגמה, 1 קילוגרם אורז פרסי קלאסי, סוגת. 2 יחידות ב10 שקלים. משקה פריגת, 1.5 ליטר במגוון טעמים, 3 יחידות ב10 שקלים. גלידה קרמיסימו, מגוון טעמים, 1.33 ליטר, ב10 שקלים. מחכים לכם בסניפים של... סלח דבח ובנה. כפוף תקנון. קינג ג'ונאון, אסד. קדאפי? מי הם בכלל? בזמנים קשים אנחנו צריכים המבורגר מושחת, הדיקטטור, ההמבורגר ששינה את חוקי המשחק. דברו איתי בוואטסאפ ואשלח לכם תפריט 0537-2070-12. טסט שנתי לרכב עושים בטכנוטסט. רק בטכנוטסט הבוחנים שלנו ילוו אותך לאורך מסלול הבדיקה במהירות ובמקצועיות. באת, נכנסת, יצאת. מה כמה? מה 7? פתוח מ-7 עד 7 וב-7 דקות בלבד. חפשו טכנוטסט בכל עיר בווייז. האוניברסיטה הפתוחה, המציעה לימודים לתואר ראשון ושני ומאפשרת ללמוד בזמן, במקום ובקצב שתבחרו. האוניברסיטה הפתוחה, כוכבית 3500. מקבוק בליסינג? סיריוסלי? סירי, יס, לי. אהבתי. עכשיו ב-i דיגיטל, מקבוק בליסינג מ-147 שקלים בחודש. גם שנתיים אחריות. סיריוסלי, i דיגיטל, המומחים של אפל בישראל, כפוף לתקנון. ברצינות גברי, אם אני מכניס למדיח כוס שחוותה מרלו אדום. בזכות הקפסולות של פרי, הניקיון חלום. גם במדיח, אין על הקפסולות של פרי. עוד אין לכם ביטוח דירה? תשאירו את זה לנו. עכשיו בביטוח ישיר, עד 50% הנחה בביטוח מבנה ותכולה. ביטוח ישיר. IDI חברה לביטוח, כפוף לתקנון. הירוקים של בחר צריכים לעשות הכל כדי לזכות באליפות. הראשי הוא הלילה ואפל. מכבי חיפה נגד הפועל באר שבע, המשחק הדרמטי ביותר של העונה. הפאנל בשידור חי מסמי אופר, ראשון בשש. כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו, האות אומר משחקי החיפאיות, אבל למעשה נשאר משחק אחד בלבד של חיפאית אחת, כזו שרוצה את כתר האלופה, את הצלחת, את התואר, כל חפה סימת העונה, אנחנו נחכה לפתיחת עונה חדשה,
מכבי חיפה, מחרתיים, יום ראשון, 8:30, סמי עופר, סולד אאוט, עיני 30,000 אוהדים, חייבת לנצח, או תיקו, כדי להבטיח את האליפות ולחגוג עם הקהל בסמי עופר במחזור הסיום של העונה. אנחנו רוצים עכשיו, חברים, לשמוע קצת את המאזינים, את התחושות, את הדעות, את האווירה בקרב הקהל לקראת יום ראשון. אני, אם היה אפשר שיתחיל עכשיו המשחק, אני קונה. עכשיו אני הולך לסמי עופר. כן, לא יכול לעמוד במתח הזה. כן, זה סתם שישי שבת. הולך לשחק גם כן, לא רק. אין לי בעיה. שישי שבת מיותר לחלוטין, היה אפשר לעבור ישר ליום ראשון. שלום לגל. שלום, חברים, מה שלומך? צהריים טובים, מה קורה? בסדר, שלמה, מה קורה? דיגמל. דיגמל, מה נשמע? בסדר. על מה נדבר? אני, על מה נדבר? מצטער על הכל, קודם כל, זה מיום רביעי ככה. אתה לא היחידי, זה בסדר. המשחק ביום ראשון, זה, כמו שכבר דיברתם, זה משחק על, לדעתי, משחק על עתיד של המועדון הזה. תסביר. מועדון שחווה כל כך הרבה, וראיתם את הקהל וראיתם הכל, זה משחק שיקבע לאן המועדון הזה ילך. אם המועדון הזה ייקח אליפות, אחרי 10 שנים, אליפות גדולה שמגיעה לו, המועדון הזה יעוף קדימה. אם המועדון הזה לא ייקח את האליפות הזאת, אני חושב שאנחנו נלך פה לעוד שנים קשות. כי יהיה פה איזשהו שבר. זה נקודת שבר שכמעט, כמעט נשברה ביום רביעי, אבל ביום ראשון זה משחק, באמת. מה דעתכם מה שהוא אומר? אני חושב שהוא מדייק, אבל עוד פעם אני מבקש, באמת, מכל מי שמסוגל לעשות את זה. תחשבו אופטימי. כי באמת המצב של מכבי חיפה הוא מצב מצוין. אבל הנקודה שלו צודקת, זה משחק, אמרתי, זה לא רק משחק על אליפות, זה גם משחק שהוא צומת דרכים, שתראה. האליפות הזאת, בעזרת השם, שתבוא עלינו לטובה, זה לא רק אליפות אחת, זו שושלת שיכולה להיפתח בעשור הזה. במקרה של אליפות. זה אבן הפינה לאליפויות הבאות. נכון. ככה אני רואה את זה. וזה בדיוק המצב ההפוך. אני אסביר על מה אני מתכוון בחצי משפט. הבת שלי בת 10, ראתה את המשחק בטלוויזיה. היום היא אומרת לי שהיא כמעט בכתה בגול שהם קיבלו. זו ילדה בת 10 שעוד לא ראתה מליפות. בואו נקווה שביום ראשון תבכה מהתרגשות, כשהיא תראה את צמי עופר מתפרץ כמו הרגש ביחד עם האוהדים בירוק. אבל אני מסכים איתו. עוד אחד שלמדתי, שדיגמול מכיר, אנחנו למדנו ביחד במכללה. חבר יאיר אתמול רואה אותי חבר אתמול ואומר לי, ילד שלי בן 8, כל פעם שלקחתי אותו, הפסדנו או בדרבי או בזה, אני כבר מפחד שהוא יועד קבוצה אחרת, כי אנחנו גדלנו על הצלחות. אני עד גיל 8 הייתי בליגה לאומית, זה היה ליגה ארצית אז, לא הייתה ליגה לאומית, מכבי חיפה הייתה משחקת נגד קריית שמונה במשחק בליגה ארצית, אז אתה יודע, יש זמן גם לילדים האלו בגיל 8, הם יראו גם טוב. חשוב מאוד, באמת, הקהל זה משחק שהשחקנים צריכים לעלות למגרש באותו שנייה, והכל צריך לראות, זה פשוט כמו, אני פשוט, אין דרך לתאר את זה, הכל צריך לראות, הכל צריך שהגג יעוף, אני לא יודע מה. צריך שיהיה בדיוק כמו מול אשדוד, להעתיק את ההצגה גם במגרש וגם ביציעים מול אשדוד, ואז הכל יהיה בסדר, וצריך לחשוב חיובי, ויהיה בסדר. זה שיחזור הכל עוד. יהיה בסדר. גל, מתי אתה מגיע למגרש ביום ראשון? השאלה אחרת, מה הלוז שלך ליום ראשון? בוא נגיד לך, אתמול הייתי בעבודה, אבל לא הצלחתי לעבוד. יום ראשון אני אהיה בעבודה, אני לא אצליח לעבוד. אני מניח שבסביבות 6 כבר אני אהיה באזור המגרש. מקווה שנתחיל עם איזה המבורגר, ומי שם נרום נעלה למעלה. יאללה. אין דרך אחרת. שיעבור בשמחה ובכיף. תודה גל, שבת שלום. תודה חבר. אתה יודע, דולב, אתם נסעתם למשחק והייתם נוכחים במשחק. כמובן שיש את כל האוהדים עם הדגלים. אני נסעתי הביתה, בתוך חיפה. רציתי להתקשר אליכם. ובתוך חיפה, בדרך הביתה, לכרמל. העיר ריקה? העיר... לא. אנשים הולכו עם דגלים, עם צעיפים של מכבי חיפה. ואם לא רק במרכז הקרים, לא רק ליד, בכל מקום, מכוניות היו מקושטות עם מכבי חיפה, זה היה מדהים, כאילו המשחק בסמי עופר, והייתי בתוך חיפה. הייתה אווירה של יום חג, כי זו הייתה אופציה של, זה היה משחק אליפות, זאת אומרת, נכון. אנשים נערכו, הלכו אליפות ביום רביעי בערב, והלכו לראות את המשחקים סוכות בפאבים. סוכות, ויום ראשון, סוכות בית. כן, כן. היו הקרנות, ואנשים ראו את זה ביחד בגן האם, וראו את זה באודיטוריום, וראו את זה בפאבים, וראו את זה במסעדות, וכן, כן. אני בטוח, אגב, שגם ביום ראשון, לא להרבה קבוצות. יהיו עוד כאלה, כי לא כולם יעברו לסמי עופר. צריכים לפתוח מסכים מחוץ לסמי עופר. כי אולי יהיה יותר מ-30 אלף שיבואו לאזור. לא תמיד יש לך סקנד צ'אנס.
ופה זה באמת, מכבי חיפה קיבלה את זה. זאת אומרת, אתה יודע, יש כאלו קבוצות שהגיעו למעמדים כאלו של משחק אליפות, איבדו את זה בדקה ה-90, אנחנו זוכרים את זה בעונות הקיזוז, ויש גם עוד כמה קבוצות שזה קרה להם. ומכבי חיפה מקבלת הזדמנות נוספת, ובהזדמנות הזאת היא לא יכולה ללמוד. אין תיאוריה, אין תסריט לדבר. בוא נמשיך עם גיא, שלום גיא. אהלן, צהריים טובים. צהריים מצוינים. צהריים טובים לכל חברי הפאנל. צהריים טובים. ניסן, קודם כל אני רוצה להתחיל איתך. אתה מושא להערצה, אוהד ירוק בנשמה, בלב. אין, כאילו, מי שרוצה ללמוד איך נהיים, איך לעוד קבוצה, צריך לדבר איתך. תודה. עשה קורסים, ניסן. אולי יעשה את זה. סטארט-אפ, קורסים באונליין. ממש. שיטות ל... שיטות ל... אני נהנה לשמוע אותך בכל השידורים שאתם עושים בפלי-אוף ובאפטר גיים ובפרי גיים. אין, זה חוויה לשמוע אתכם, קודם כל. תודה. תודה. עכשיו, דבר שני, קודם כל, מכבי חיפה צריכה להיות שמחה. זה תלוי בנו. אנחנו לא צריכים לחשוב על אף אחד מלבד עצמנו. נכון. אנחנו הקבוצה למקום ראשון, שתי נקודות כרגע, לא מעניין אותנו שום דבר. יש לנו את השחקן ה-12 שלנו, שזה הקהל. ביום ראשון תהיה לנו תמיכה מטורפת מהקהל, לקבוצה. אין הרבה מה לעשות יותר מדי. זהו, צריך לבוא, נצח את המשחק, לא מעניין אותנו. אפילו צריך לדאוג שהשחקנים לא ידעו מה התוצאה בזמן המשחק, מה קורה עם מכבי תל אביב. זה לא מעניין, זה לא מעניין. לא מעניין להיות מרוכזים במשחק. נקודת המוצא צריכה להיות שמכבי תל אביב ניצחה, וכרגע היא מובילה את הטבלה בנקודה. זו נקודת המוצא, ככה השחקנים צריכים לעלות לדשא, להבין שכרגע הם במכבי תל אביב מובילה את הטבלה בנקודה. לא מובילה, כי אתה גם בטקו. אוקיי, בסדר, אבל לפני שנשרקה, בוא נגיד, הביתה, אתה עדיין לא בטקו, אז ככה, אם אני שחקן מכבי חיפה, ככה אני עולה למשחק. לחשוב שמכבי תל אביב כבר סיימה את המשחק וניצחון, זה לא מעניין בכלל. לא מעניין. כן, שאף אחד שלא יעבור אליהם שום מידע, השחקנים בטעות אפילו. אנחנו צריכים להיות מרוכזים בעצמנו, לבוא, לעשות מה שאנחנו יודעים. יש לנו מאמן שבסיום המשחק, עם כל הצער, מה שקרה בקריית שמונה, תשים הכל מאחורה, בא לשחקנים, הרים אותם, אתה יודע, העלה להם את הביטחון, מאמן עם פסון, אתה יודע, לא ירד הרצפה איתם. אתה מבין? עלה למגרש, חייך לכולם, גם ברעיון ראיתם שבערוץ הספורט, איך ראיינו אותו, הוא בא, מדבר בנונשלנט, העלה חיוך, זה דברים שקורים בכדורגל, אין מה לעשות. אמת. כשאתה מקצוען, אתה מקצוען, אין מה לעשות. אתה תהיה ביום ראשון, אני אשג את הכרטיס. ברור, המספרה נסגרת בשעה 6, אני והילד כבר דרוכים, כל הילדים בבית והדופק על 200 אצל כולנו, אתה לא מבין. אתה לא מבין מה קורה בבית, כולם, ותקשיב, עם מלא אוהדים של מכבי תל אביב, אחי, אתה לא מבין מה עושים לי. אני לא עונה לאף אחד, לא, אין, כל מי שולח לי הודעה, כלום, כולם תיקח, תיקח חיסון נגד צהבת, ועד יום שני, ביום ראשון בחצות, אל תענה לאף אחד מהם. אני לא ענה לאף אחד. והכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. בעזרת השם, אנחנו מאמינים בקבוצה שלנו, זה שלנו, ואין דרך אחרת. אנחנו באים יום ראשון, לקחת האליפות ולהתעופף בסמי אופן. עם כזה ביטחון, אתה רוצה גם לתת את תוצאה ליום ראשון? וואלק, אני קונה חצי אפס מצידי, שאף שני יושים את הגול. הוא ישמח את דעתי אם הוא יכול. מצידי שבסן ישים את הגול, אין לי בעיה. המאמן כושר. הפיזיותרפיסט, תומר בסן. הפיזיותרפיסט, תומר, בדיוק. מצידי שתומר ישים את הגול. תן לי חצי אפס, דקה 93. לא, אל תהרוג אותנו, אל תהרוג אותנו, פעם דקה 93, אל תהרוג אותנו. לשבור את המנחוס של הדקה הזאת. כן, למרות ש... אם אתה בטקו, אתה גם בסדר. לא, אבל אתה יודע שאתה יכול לחטוף וזה הולך, אז אתה לא רוצה להגיע לדקות האלו. לא, אתה רוצה להוביל בבדקה 20, 1-0. אני גם מדבר מפה, אתה יודע, שכם של מכבי חיפה, גם תחשבו גם על ינקלה, אתה יודע, יושב שם בבוקס, אל תמתחו אותו הדקות כאלו. לא, אבל אני גם... בוא תגמרו את זה בהתחלה. אני גם חושב שבשביל האווירה במגרש, אז אני יודע שהקהל יהיה בתוך המשחק ויודד 90 דקות, וגם צריך גם 94, אבל ברמת האווירה של יום חג ושל אליפות, ככל שהניצחון או היתרון ייקבע בדקה מוקדמת יותר, אז יהיה חגיגות ביציע יפתחו מוקדם יותר. ואז תהיה לנו גם אווירה נהדרת בלי קשר כבר לתוצאה. למרות שתאמינו, אני רוצה גם, אני לא פסימיסט, אני הכי אופטימי, ואני אומר שאנחנו באים לנצח, כי בתכלס בוא, על הנייר אנחנו יותר טובים בבאר שבע, אין פה מה... אבל עדיין יש פה קבוצה שרוצה אירופה, יש פה מרוני לוי, ויש פה, זה לא קונוסים. ניצן אומר, מכבד את היריב, אני מכבד את היריב. תמיד צריך לכבד את היריב, את היריבה, בטח במשחק אליפות, שאתה יודע, יש המון המון מתח. ועדיין אני אומר, תכינו את עצמכם למותחן,
כי אף משחק אליפות לא היה 4-0 במחצית. היה רק באליפות השנייה. רק עם כפר סבא, שזה היה סגור בראש. נכון. כפר סבא. עם שלמה, כן. אבל... אבל יהיה מותחן, הולך להיות מותחן, אני מקווה שאני טועה, שוב פעם, הלוואי ויש 4-0 במחצית. אין לי בעלי מותחן, אבל יהיה מותחן. הוא יסתיים טוב. פה הקהל יצטרך גם לתת את המותחן, להיות בתוך המשחק, לעזור. אם אתה 0-0, דקה 60, ופתאום על מסירה לא טובה מתחיל, וואו, של 30,000. חבר'ה, עוד פעם אני אומר, זה משחק של גול לטובתך. נתת שער, המשחק נגמר, אתה אלוף. שער אתה אלוף, וככה אני מעלה את השחקנים של מכבי למגרש ביום ראשון. ברק צריך להגיד להם, שער בכל מחיר בהתחלה, וזה שווה אליפות, נגמר העונה. ואני דווקא בדעה, ניסן, שלא להפקיע גול, זאת אומרת, אף אחד לא יסרב לא להפקיע גול בהתחלה, כן? אבל עדיף, בגלל איך אמרתם פה, זה יהיה לשחקנים? בדיוק, עדיף במחצית השנייה להפקיע את השער, ואז לעלות במחצית השנייה כשאתה מפקיע את השער, אתה מפקיע השער, זה בכלל נגמר, כן, אם אתה מפקיע בהתחלה ופה מתחילים חגיגות, ולקחתי אליפות, זה משחק עוד משוחק. זה כבר אתה מתכנן חופשה, לא משחק כדורגל. המשחק עוד משוחק. כן, בסדר. הקהל יכול אולי לחגוג, כי 1-0. יש פה עניין מנטלי מאוד מאוד גדול. חבר'ה, הקהל היה מאוד מופקד עכשיו, הוא עוד לא שר רבע שיר עם המילה אליפות. נכון, אף אחד, כולה לא רוצה להתעסק. הקהל הוא השחקן הכי טוב של מכבי חיפה. אתה יודע איזה בוז היה ביציע, כשהקרוז של קריית שמונה אמר בדקה 82, לא לפרוץ לדשא, לא לפרוץ לדשא, איזה בוז צעקו לו, ותשתוק, ומנחוס, ואל תגיד. בקיצור, הקהל יהיה מורפק, וגם פה, גם אם תוביל 1-0, לא תשמע עדיין שיר על אליפות. לא אליפות, שיודעת, שימשיך ל... אולי, אם יהיה 2 או 3, אולי, אבל... שימשיך לדחוף את הקבוצה, ברור, עד הדקה האחרונה, אבל יהיה מותחן. גיא, תודה רבה לך, שתהיה אחלה שבת. כן. נהיה רגע, ניסן, את תזכח, אנחנו גם צריכים לראות את דורון אוכל את העוגה לפנים. זה חזק. אמרו לי משהו. אתמול אחד המאזינים כתב לנחמני בתגובות, שדורון יסכים, אם לוקחים אליפות, שנביא עוגה גדולה לאולפן, ושאני אתן אותה לדורון בתוך הפנים, הוא התלבט, לסוף הוא אמר, אתה יודע מה, אני לוקח עליי את זה, אם מכבי חיפה לוקחת אליפות, אני לוקח עוגה לפנים. רגע, אז הוא הסכים? הסכים. אז זה עיקר. נביא עוגה. רגע, עוגה, אני אגיד לך מה, צריך עוגה, כמו בחושה כזאת, לבנה, ולמעלה הרבה הרבה קצפת. בעיקר קצפת צריך שיהיה למעלה. פודינג כזה, או שוקולד וקצפת. צריך את הג'ל הזה שהילדים משחקים איתו, שנדבק ולא יוצא רק בניתוח. שקל איך זה להוריד. אגב, אני רוצה להוסיף עוד משהו לעניין הזה. אפשר? בבקשה. באווירת העוגה. כן. בא פה העועד, ותהיה שאתה תיתן לדורון עוגה בפרצוף. כן. ודורון אמר, וואלה, הוא בשביל אליפות מוכן. זרם. הקריב את עצמו בשביל העוגה. כן. את עכשיו אומר פה, גיא, איזה עוד ענק אתה, וכמה כיף לשמוע אותך, ואתה בית ספר לאהדה. הבנתי לאן אתה הולך. אז בוא נראה כמה אתה עורד. מה? אני מוכן לקפוץ לתוך ביוף, אבל לא בצילום. לא, שנייה. לתוך ביוף אני צולל, אבל לא בצילום. לא, משהו אחר אני אומר. אוקיי. לא, הוא רוצה לצולם, הוא רוצה לצולם. לא, הכל פה מצולם. אוקיי. ויש פה הסכמה שאתה נותן לדורון עוגה בפרצוף. כן. אני רוצה שאחרי שאתה נותן אותו עוגה בפרצוף, אתה גם אוכל קצת ממנו. אז דורון יצא גם את זה. דורון בהתחלה, שהמאזין אמר את זה, הוא אמר, אני אזרוק את זה עליך ואני אלקק אותה. אז אמרתי לו שהוא מעדיף לא לקחת אליפות. אותו עועד, אם דורון ילקק אותה. לא, לא, אתה תלקק אותה. מדורון? כן. No chance. אליפות, ניסן. הוא כל כך בטוח בניצחון. לא, אין בטוח, אין בטוח. עוד פעם, לכבד את היריבה, להגיע. ניסן, פה באיפה שאף, לך קטן. מה אתה אומר? עם כפית, ניסן. תיקח כפית. לא, לא, לא עם כפית. עם כפית בסדר. לא, אני רוצה ישר מהפרצוף. טוב, נדבר על זה אחרי זה. נדבר על זה אחרי זה. הרי באליפות הראשונה היה מנהל קבוצה מיתולוגי של מכבי חיפה, קראו לו ינקלה מעיין, שהוא היה עם שפם. זה היה הסימן העיקר שלו, וגילחו אותו מיד אחריה. אז אולי נגלח את דורון גם בראש. איפה אתה כבר נשאר גלח? בקרחת. אולי בגבות. גיא, תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה לכם, שבת שלום. ממשיכים עם אופיר, שלום אופיר. תודה, תודה גיא. שבת שלום חברים. אהלן אופיר, מה נשמע? בסדר גמור. קודם כל, בראש ובראשונה, לראות את ניסן בפסקול הזה שאתם עושים לפלסקי אחרי הגולים. הקולאז' של השערים. הקולאז' שהוא באטרף שם, בהכנה שלכם נגד קריית שמונה, במלון, בגלילאו, אמרתם ניסן פרשן, תפסתי את הראש. גליליון. איך הוא עושה את זה? איך הוא הולך להיות פרשן עכשיו? איך הוא הופך את עצמו
מאוהד מטורף, שאני לא מכיר הרבה כאלה, לפרשן שאמור להיות ממלכתי. אז אני אגיד לך, אני אגיד לך. קודם כל, אני אעזור שנייה. קודם כל, אצלנו בשידורים המקומיים, השידורים של מכבי חיפה, הפרשן הוא לא ממלכתי. הפרשן הוא אוהד מכבי חיפה. השידור הוא פרו מכבי חיפה, או פועל חיפה, תלוי מה משדרים. אבל... בבקשה, ניסו. אני מבין את השאלה שלך. אני מסכים שהבאת את המנחוס. זה אני מסכים איתו. אני מבין... בוא נגיד שביום ראשון לא יפרשן. הוא לא יהיה. אוקיי, אוקיי. מי יהיה, מי יהיה? יום ראשון? קטן. יום ראשון קטן וגם ובנדו. או, קטן. אני אגיד לך... עברנו על זה ובדקנו שבנדו פרשן את כל המשחקים המכריעים בחוץ, שחזרנו, שמכן לחיפה חזרה מהפסדים וניצחונות חשובים. כן. כן. אולי אני אענה לך על זה ככה, הייתי בטוח שזה ייגמר. גם אני דרך. ורציתי להיות שותף לפסקול ביחד עם פלטקביץ' למשחק אליפות. לצערי זה לא קרה. אתה יודע, אני מגיל אפס גדלתי ביציע ג' המיתולוגיות בקירת אליעזר, וככה נשארתי עד היום. אתה לא יכול לעשות הפרדה גם שאתה, כמה שאתה לא משתדל, זה יותר חזק ממך ו... אין עליך, ניסה, אנחנו כל כך אוהבים אותך, כל כך... על מה נדבר, אופיר? יש לך עוד דקה, אז יש פה עוד התחלה לקו השני. אז עם שריקת הסיום בקירת שמונה, התקשרתי לאשתי מהדרך, אמרתי, תקשיבי טוב, שישי שבת, אנחנו בבית מלון, כל המשפחה, אני חייב שבת מנטלית. אני לא עומד בלחץ, לא עומד, אני אומר לך, אני מדבר איתכם, והסערות שלי... אז עכשיו אתה במלון? עכשיו אני במלון, ב... איפה? הרצליה. יפה, פנקים. ושבת עם כל המשפחה, להירגע קודם כל. קודם כל להירגע. כמו שצריך. באמת שהסערות עומדות, אני מסכים פה עם הרבה אוהדים שאומרים שחס וחלילה לא ניקח אליפות, זה מכה אנושה למועדון. בוא לא נדבר על זה עכשיו, עזוב. בוא. לך על אופטימי. תן לי אתה את התרחיש של המשחק. איך אתה רואה את המשחק מתפתח? תן לי תרחיש, דומיין. אני מאמין מאוד, וזה מה שאני רוצה לראות, שהאליפות הזאת תסתיים כבר ב-45 דקות. אמן. לא רואה את האוהדים הולכים לקיוסק או לעשן או משהו כזה במצב של 0-0 או לא יודע מה. זה משהו שאנחנו לא יכולים לשאת אותו, כל מי שישב גם בבלומפילד בימים האלה. אבל, אני לא אשקר לכם, הרבה אוהדים דווקא איכשהו רצו שזה יקרה, שנחזור הביתה וניקח את זה בבית. אני לא מאמין שיש דבר כזה. לא, אז אני אומר לך... אני יכול... לא, אני אזור... כן, אופיר, סליחה, אני אזור לך לנסח את זה אחרת. ברור שכל אחד רצה כבר לקחת אליפות בטוחה בקריית שמונה, אבל אחרי שזה כבר קרה ואתה מסתכל לתרונות חסרונות, או אתה מנסה למצוא את הטוב בברה, אז זה טוב. אה, זה טוב. לפחות הרווחנו שאנחנו נראה את המשחק אליפות. זה טוב, וככה פתחתי את התוכנית, אמרתי ש... אני מניח שלזה הוא התכוון. אוקיי, אז ככה פתחתי את התוכנית, אמרתי שאוהדי מכבי חיפה, השחקנים, כולם צריכים לראות את קריית שמונה כתחנה בדרך אל התואר, ולא כמידע. ואז, שאתה חושב ככה, אז זה מסתדר לך במחשבה. מה יצא טוב? שלפחות האליפות יצא טוב שגם טקו אתה לוקח חליפות ולא הפסדת בקירת שמונה. אם היית מפסיד אז היית צריך לנצח רק. עוד פעם, לא שחלילה מי שילך על טקו. חייב להתקדם, כי יש לנו ממש עוד דקה וחצי, אז אופיר, רק לדבר, תעשה חיים במלון בהרצליה, ותהיה איתנו ביום ראשון, אנחנו מתחילים שידור בשש. בוודאי. ביי, להתראות. דולב, ברשותך עוד דבר קטן, אוקיי? זה עלה מספר פעמים בשידור. ביום ראשון, בפרט, אוקיי? זה יום חג. נמאס לנו האוהדים לקבל דוחות מעיריית חיפה. לפנים משורת הדין, מי שחונה שהוא באיסור ומובן, הכל טוב ויפה, אבל אם אין הפרעה לתנועה, תתחשבו. אז תשמע, א' אתה צודק, אנחנו נעביר את המסר לעירייה. מצד שני, אני ראיתי נגיד דוגמאות של מישהו שלא הפריע לתנועה, אבל גרם את זה שזה שכונת מגורים, וגרם את זה שאמא עם תינוק, עם עגלה, צריכה לרדת לכביש, או נכה שהגיע למשחק, צריך לרדת עם הכיסא. זה אני מסכים איתך, אבל יש כל כך הרבה... אני מסכים איתך שם יש מקרה, שאתה מוצא איזה חניה כזה בחווה כזה, בקומבינה, שלא מפריע להולכי רגל, לא מפריע לתנועה, לא מפריע לאף אחד, פשוט זה לא מסומן בכחול לבן עבור, אבל איזה חניה שלא מפריעה, אפשר להעלים עין באירועים כאלה. נקווה שכן כך יהיה, ושלא ייתנו דוחות סתם. מי שמפריע לתנועה, או פוגע בזכויות של אזרח, נכה, ובגללו צריך לרדת הכביש, וזה מסוכן מאוד, אין פה בכלל שיקול דת. אופיר, תודה. ביי, להתראות, תכף נדבר, תעשה חיים בהרצליה. יום ראשון, אני שמח שיש. אמן, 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 אינשאללה. שלום לכן, המאזין האחרון להיום, אהלן חן. מה קורה, חברים? אני מצטער שזה קצר, אבל עדיף דקה וחצי מאשר כלום, אז סע. אני עובר את החודש אולי הכי מטורף שעברתי בחיים.
אני התחלתי לא? לחוד בתורה בפלוס אחד, היום אני כבר בפלוס שתיים. וואה, זלת. התחלתי סרט שהשני יוולד לי תוך כדי המשחקים נגד מכבי תל אביב. התחלתי סרט, אני יש שם בחדר לידה, זה לא קרה בפועל. יצא איכשהו במקרה, שאחרי הלידה של אשתי נפצעתי, נפצעתי בעין דווקא. את המשחק נגד אשדוד ראיתי בעין אחת, איכשהו בלחת. עכשיו, אתם יודעים, המשחק נגד קריית שמונה, אני ככה... איך תראה אותו? עם שתי ילדים בבית, אתה יודע, הילד הקטן בין 10 ימים, אחרי הברית, מתים לחרוק, ואיזה שלב כבר לא יכולתי, ירדתי למטה, שמעתי את זה איתכם ברדיו, קרה מה שקרה, יאללה, זה הרגע שלנו, אין מה לעשות, צריכים לגמור עם זה, לעשות זה הכל ברגליים. איפה אתה רואה את זה, ובאיזה מצב אתה רואה את זה ביום ראשון? כנראה אני אברח לאיזה בית, אני כבר לא יכול לראות את זה בבית עם הילדים, אשתי יציע לי סבא חכה. אם היא יוצאה זה בסדר, אם זה בא ממנה זה יוזמה שלה, זה בסדר. סבא חכה מבורך. בטח, בטח, איזה שאלה, היא יודעת, יודעת, יכולה לעשות השפעה קשה לילדים בעתיד. אתה מגיע אופטימי ליום ראשון? אני בעזרת השם, אני מאמין, זה ברגליים שלנו, עם כל ה... תשמעו, אני בן אדם בן 35, יצא לי לחגוג אליפויות, אבל צריך להיות אמיתי, עד עכשיו לא יצא לי לחגוג אליפות במחזור האחרון. זאת אומרת, יצא לי לחוות מ-94 עד היום, אף אליפות לא הובטחה, לא הובטחה, הובטחה הרבה לפני. לא, למה? גם באליפות האחרונה עם קירת שמונה, זה היה 2-0. אבל עוד לפני. שתי משחק, נכון, נכון. שתי משחק, עוד כבר את האלוף, הרשמי כאילו, כן. נכון. יפה, יפה. אני מתחבר על מה שאתה אומר. אולי יצא מזה טוב, ובאמת, נחווה גם את זה משהו. יאללה, שככל שזה קשה, שיותר מתוק. אבל אולי נחווה את זה ו... אמן. אמן, אמן, אמן. חן, תודה רבה, שתהיה לך צפייה מעיניים במשחק עם שתי עיניים, כן? שתחזור לראות כמו שצריך, תודה רבה. עין עברי, ברוך. יופי, יופי, תודה לאל. יאללה, שבת שלום, תודה רבה, חן. אמן, אנחנו צריכים לסיים, חברים. יום ראשון הגדול, שכבר יגיע, שיגיע. באמת שכבר יגיע. שש בערב, הפרי-גיים, כמובן שיש גם פלי-אוף, יש גם קטן, הכל ביום ראשון קורה, יום שידורים מיוחד. ונקווה שבסיומו, לא לפני, בסיומו. שגם יהיה חגיגי ומרגש ומשמח ועם דמעות של אושר ושל אין שמחה. אין תסריט אחר. אין. ניסן קניאס, איתי מרדכי, שלמה וייס, דולב נישליס, מאחלים לכם לכולכם שבת שלום, תנוחו טוב, ותבואו רעבים, נרגשים ושמחים ביום ראשון. ביי, להתראות.